בוקר טוב לכולם, שלום ותודה שהצטרפתם אלינו היום לוובינר שהכנו בנושא תהום דיגיטלי. אז אני אתחיל בלהציג את עצמי. אז קודם כל, נעים מאוד, אני יניב סטולר, אני ראש צוות בחברת טימקאד, מוביל פה את כל התחום של ביצוע ופרויקטי תשתיות. אני מהנדס בניין בהכשרתי, התחלתי את דרכי בתחום הביצוע, הייתי מעל 3 שנים מהנדס ביצוע, ואני יכול להגיד שבאותה תקופה היה מאוד חסר לי טכנולוגיה. בתור מהנדס ביצוע מאוד הפריע לי שהכלי הכי מתקדם שמביאים לי זה בעצם אקסל, וזה מאוד הפריע לי. הכרתי את הבים מתקופת התואר, ובעצם החלטתי שאני עובר לתחום הזה אחרי מספר שנים בביצוע. אני כבר מעל 7 שנים בעולמות האלה של הבים ובטכנולוגיה של ניהול הבנייה. אז זה ככה קצת עליי, ואני חושב שבאמת היום הפתרונות שיש הם הרבה יותר מתקדמים ממה שהיה פעם. אני יכול להגיד שפרויקטים שאנחנו מלווים עם הכלים שאנחנו יכולים לדבר עליהם היום, פשוט תענוג, אוקיי? כלים הרבה יותר מתקדמים לעשות את העבודה שלנו, וזה ככה מה שאנחנו יכולים לדבר היום, זה ככה עליי. אז כמה מילים עלינו. חברת טימקאד מתחתיבה בחברת מלאמפים. מלאמפים זו חברת מערכות מידע גדולה, יש לנו כל מיני חטיבות, אם זו חטיבה של SAP, Salesforce ועוד כל מיני פתרונות מערכות מידע כאלה ואחרים. אנחנו בטימקאד מתמחים במערכות מידע בתחום שלנו, הבנייה והתשתיות. אנחנו פרטנרים של אוטודסק, אנחנו עובדים קשה על הפרטנרשיפ הזה, כל הצוות שלנו עובר באופן קבוע מבחנים וקורסים ישירות מול אוטודסק, וכיוצא בזה בעצם יש לנו תעודות מאוטודסק להטמעות ותמיכה טכנית. אנחנו בטימקאד נותנים שירותי ייעוץ, שירותי הטמעה, תמיכה, פיתוח, קורסים, אם זה ציבוריים או פרטיים ללקוחות, שממש בונים אותם ככפכפה ליד. אז זה ככה כמה מילים עלינו. בעיקרון בוובינר תרגישו חופשי להרים יד, לשאול שאלות בכיף, ברגע שאפשר אני אעצור. וזו אחת המטרות באמת, שתשאלו שאלות ונוכל ככה לעזור ולהסביר יותר את הנושא. ואנחנו נתחיל. אז הוובינר הזה הוא חלק מסדרת וובינרים שאנחנו עושים בנושא ניהול הבנייה או טכנולוגיות לניהול הבנייה. בסוף הוובינר אני אשים בצ'אט קישורים לוובינרים הקודמים. אני אגיד שחלק מהתוכן היום אני בונה על זה שראיתם את הקודמים, אז מי שלא ראה, תשלימו את הפערים, כדאי לראות. אז עשינו 3-4 וובינרים, אז פה אנחנו רואים 3 מהם, ניהול תכנון והקמה בראיית מנהל פרויקט, ששם אנחנו עוברים על אוטודסק דוקס ובילד, שהם חלק מהאוטודסק קונסטרקשן קלאוד, והיום אנחנו נדבר הרבה על הבילד. אז חלק מהדברים שנדבר, אני בונה לזה שראיתם את הוובינר, מי שלא ראה תראו. עוד וובינר עשינו על אוטודסק אסמבל, ניהול הביצוע, כלים לניהול הביצוע, וגם על זה נדבר היום. עוד וובינר על ניהול התקציב, זה חלק מהבילד, מודול שלם לניהול תקציב בראיית מנהל פרויקט, לא מחליף את ה-ERP, ביחד עם ה-ERP. אז זה 3 וובינרים, ועוד וובינר אחד על ה-Model Coordination, שבוובינר הזה דיברנו על בקרת התנגשויות באמצעות הענן, Autodesk Construction Cloud, באמת מאוד פשוט, והראינו איך אפשר להוציא מידע טבלאי מהמודל, אם זה כתב כמויות, אם זה חשבונות חודשיים או דברים מהסוג הזה. אז זה שתי הכישורים שאני אשים לכם בסוף בצ'אט, וכדאי לראות, בסדר? כדאי לראות ותרגישו חופשי להפיץ. לדעתי מדובר בכלים טכנולוגיים בסיסיים שכל מהנדס בתחום שלנו או בעל מקצוע בתחום שלנו צריך להכיר. אז זה ככה מה שהיה לנו, ועכשיו נכנס לעניין שלנו, תהום דיגיטלי. ואנחנו נתחיל בלהסתכל קצת על מספרים, כל מיני מחקרים שעשו וקצת תובנות מהמספרים האלה. אז באמת מזהים מזמיני עבודה, או יותר נכון בעלי נכסים, שיש להם חוסר יעילות ומעל 50% הוצאות מיותרות בשלב התפעול וההחזקה, בגלל החלטות לא נכונות, בגלל תפעול לא נכון ולא יעיל. עוד איזשהו נתון, מזהים מעל 30% של חוסר יעילות אנרגטית בגלל קבלות החלטות לא נכונה, אם זה בשלב התכנון או בשלב התפעול מההחזקה. אז זה ככה צעד אחד של המתרס. מהצעד השני אנחנו רואים
גדילה של מעל 30% בצורך בפתרונות לתאום דיגיטליים, ובעצם היום מזמיני עבודה מתחילים לדרוש יותר ויותר את התשתית הזאת ואת העולם הזה שנקרא תאום דיגיטלי. ומאוד דומה למה שקרה בענף הרכב, הנושא של החיישנים. אז אם אתם זוכרים, פעם ברכבים שלנו היו, לא יודע, 4 שעונים, משהו כזה. היום יש לנו מסך עם דשבורד שמציג המון המון מידע על הרכב שלנו בזמן אמת. בעצם זה מתאפשר כי היום חיישנים הם זולים, מאוד קל להתקין אותם, הם אמינים, והם מזרימים לנו המון המון מידע על הנכס או על הרכב במקרה של הרכבים. אז באמת אותו דבר קורה בתחום שלנו, ומזהים גדילה של מעל 26% בעולם הזה של החיישנים. ובעצם אנחנו נדבר על איך החיישנים האלה מזרימים לנו מידע לתאום הדיגיטלי, ומהר מאוד יש לנו ביג דאטה, אוקיי? אז זה ככה שני צידי המתרס, ובואו נראה עוד איזשהו מספר מאוד מאוד מעניין. מעל 95% מהמידע בתחום שלנו לא עושים בו שימוש, לא משנה אם זה בתכנון, אם זה בבנייה, החזקה, תפעול, בכל השלבים, ואני מהניסיון האישי יכול להגיד שאני מאוד מתחבר לדבר הזה, אם זה בימי הביצוע שישבתי במכולה, ובא מנהל עבודה וזרק לי איזה הערה, ואם אני השכלתי לתעד את זה באקסל או במייל או באיזשהו מקום, אז המידע הזה נשמר, אבל אם לא, המידע נעלם. ובאמת היום באתרי בנייה, ובכלל בתחום, יש המון מידע על הרצפה שלא נאסף. המידע הזה שווה כסף, יעזור לנו להתייעל, לדעתי. אז כמו שראיתי את זה בביצוע, היום אני רואה את זה גם בפרויקטים, בתכנון, בעצם עובדים ברביט, עובדים בבים, אבל לא משתמשים בו ככלי של מערכת מידע. לא חושבים מערכת מידע. אוקיי, משתמשים ברביט ככלי שרטוט, או מידול, יותר נכון, ולא בונים בו מערכת מידע, ואז שמגיעים לשלב הביצוע, בעצם סיימנו את התכנון, עוברים לשלב הביצוע, חסר המון המון מידע, אנחנו מוצאים את עצמנו חוזרים לפתוח סכמות ותוכניות, כי המידע לא קיים במודל, וזה פשוט חבל, ובעצם זה אחד המטרות שלנו פה היום, להסביר לכם על החשיבות של המידע. המידע הזה בסוף שווה כסף. נבנה את המודל בראייה של דאטאבייס, של מערכת מידע, כולם ירוויחו מזה, יחסוך לנו טלפונים מהקבלן בזמן הביצוע, והכל יתנהל הרבה יותר טוב. אז באמת, אם זה הנתון, ואני מניח שגם אתם יכולים להתחבר למספר הזה. עכשיו בואו נדבר על מסירה ותיק מתקן. אז באמת, כשקבלן מסיים לבנות פרויקט, הוא מעביר למזמין תיק מתקן. והתיק מתקן היום זה אוסף של קלסרים, אוקיי? אם הקבלן מכין אוסף של קלסרים, ומאוד קשה להתנהל ככה. מאוד קשה אחרי זה למצוא מידע רלוונטי שאני צריך לגבי התפעול והחזקה. את הקלסרים האלה בדרך כלל בסוף הפרויקט עובדים עליהם. זאת אומרת, זה לא משהו שנבנה לאורך הפרויקט, בסוף הפרויקט כולם באטרף להכין את התיק מתקן ולמסור את הערימת קלסרים הזאת למזמין, שבפועל אנחנו לא צריכים ערימת קלסרים, אנחנו צריכים מערכת מידע. וזה אחד הדברים שאנחנו נדבר היום. בסוף, בחלק האחרון, בעצם אנחנו נציג לכם דוגמה איך אנחנו באמצעות Autodesk Construction Cloud, הענן של Autodesk, מייצרים את התיק מתקן הדיגיטלי הזה. ממש נראה בלייב איך עושים את זה, ולאט לאט אני מאמין שאנחנו נראה יותר ויותר מזמינים, דורשים מהקבלנים לעבוד במערכת, כשהענן הוא שלהם, ובעצם הם בעלי המידע, ואז בסוף הפרויקט, בעצם יש לנו תיק מתקן דיגיטלי שמתהווה לאורך כל הפרויקט, ולא רק בסוף פתאום מייצרים אותו, והתיק מתקן הוא דיגיטלי, במערכת מידע, ולא הרמה של קלסרים, שמאוד קשה לי אחרי זה לנהל, לתעד ולשלוף משם הדברים. אז בואו נדבר על העיקרון של התאום הדיגיטלי. אגב, מי שיש לו שאלות, חופשי, תרימו יד, ואני ככה אתן לכם לשאול, מדברתי שאלות זה דבר חשוב. אז בואו נדבר על עיקרון התאום הדיגיטלי. יש לנו מצד אחד, נכס פיזי. בנכס הפיזי יש לנו ציוד, יש לנו תהליכים, יש לנו מערכות. אם לדוגמה פורצת לנו שריפה באחד החדרים במבנה, אז הוא פורק איזשהו, האש פורקת ספרינקלר, והספרינקלר, המטה הזה בעצם מזרים מים, והמשאבה למטה של הכיבוי אש מקבלת התראה שהיא צריכה לפעול, אז בעצם יש לנו פה עולם שלם של ציוד, של תהליכים ושל מערכות, שהם חלק מהנכס הפיזי שלנו. והרעיון של התאום הדיגיטלי בא ואומר, שלנכס הפיזי הזה יש ייצוג דיגיטלי, תאום דיגיטלי בעצם
זה מתחיל במודל שמייצג את הנכס הפיזי, ומאפשר לנו התאום הדיגיטלי לנהל את המידע ולנתח את המידע. בנוסף, יש לנו IoT. IoT זה Internet of Things, ובעצם זה החיישנים שדיברנו עליהם קודם. אנחנו יכולים להתקין במבנה שלנו או בנכס שלנו חיישנים. כמו שדיברנו קודם, החיישנים האלה יודעים להזרים מידע בזמן אמת לאותו תאום דיגיטלי. ואנחנו מצד שני, על בסיס המידע הזה יכולים לעשות סימולציות, יכולים לחזות איך יתפקד הפרויקט שלנו, ויכולים להגיד לתאום הדיגיטלי, תתריע לנו כשאני לא עומד באיזשהו מדד, באיזשהו KPI, או דברים מהסוג הזה. אם אנחנו מסתכלים ב-high level, זה עם העיקרון של התאום הדיגיטלי. עכשיו, איפה זה פוגש אותנו? איפה זה פוגש אותנו ביום-יום? אז באמת לראייתי זה פוגש אותנו החל מההתחלה. החל משלב אפיון הפרויקט, עד לשלב התכנון המפורט, ומשם לשלב הבנייה ולשלב התפעול. התאום הדיגיטלי הוא רלוונטי לכל השלבים האלה. אממה, בכל שלב מעניין אותי משהו אחר. לדוגמה, בשלב האפיון, מה שאנחנו קוראים לו פרוגרמה, תכנון ראשוני, יש איזשהו אדריכל שמקבל את הפרוגרמה, שזה האפיון של המזמין, והוא צריך עכשיו לעשות תכנון ראשוני של המבנה על בסיס אותה פרוגרמה. ואחד הדברים שמוגדרים בפרוגרמה זה רשימת חדרים, ואם אנחנו מגדירים את זה כמידע, אז אם אנחנו מגדירים נכון לבנות את זה נכון, מאוד קל לנו לוודא ולעשות בדיקה, אוקיי? שהתכנון הראשוני תואם את הפרוגרמה. אחרי זה יש לנו את שלב התכנון המפורט. שלב התכנון המפורט מעניין אותנו דברים אחרים. לדוגמה, מעניין אותנו לראות שאין התנגשויות בפרויקט. מעניין אותנו לראות שניתן בכלל לבנות ולבצע את התכנון. בשלב הבנייה מעניין אותי לדעת כמה קוב יצקתי, איך הפרויקט מתקדם, איך אני ביחס ללוז. בשלב התפעול מעניין אותי לראות איך הפרויקט מתפקד. האם הוא עומד ב-KPI'ים שהגדרתי, אוקיי, מבחינת אנרגיה, מבחינת הוצאות, דברים מהסוג הזה. אז בכל שלב מעניין אותנו משהו אחר, והתאום הדיגיטלי הוא רלוונטי בעצם לכל השלבים, שהסוד לאפיין בכל שלב מה מעניין אותנו. אז הבנו איך זה פוגש אותנו בשלבים השונים של הפרויקט שלנו, ובואו נדבר על מחזור החיים על פי אוטודסק. אז אוטודסק עד היום הם היו מוכרים בעיקר בעולם של התכנון, אם זה רביט או אוטוקאד או סיבל 3D, הם מאוד נפוצות שם בעולם הזה. אבל היום לאוטודסק יש פתרונות לכל הלייף סייקל, שמתחיל בתכנון, אחרי זה עובר לתכנון הביצוע, אחרי זה לניהול הביצוע, ואז לניהול התפעול וההחזקה. ומה שמאחד את כל השלבים האלה, זה אוטודסק, קונסטרקשן קלאוד, זה בעצם הענן של אוטודסק. ומזכיר לכם, יש וובינרים שעוברים על כל היכולות של אוטודסק, קונסטרקשן קלאוד, לכל השלבים האלה שאתם רואים פה. ובעצם בוובינר היום אנחנו גם נעבור על כל השלבים, כאשר נתמקד בשלב הבילד ושלב האופרייט והעברת המקל ביניהם. זאת אומרת, זה היום הדגש בוובינר, למרות שאני הולך לעבור פה על כל השלבים עכשיו באופן עקרוני. עכשיו, אחד העקרונות הבסיסיים של תאום דיגיטלי זה בעצם שכבות מידע, אוקיי? והרעיון פה באמת לחבר שכבות מידע שונות וסוגי מידע שונים למערכת אחת. עכשיו, פעם בשביל לעשות את זה היה חייב לפתח, ממש כמו לפתח תוכנה, אז זה סוג של פיתוח ליצור את התאום הדיגיטלי שלנו, ואנחנו נראה שיש מוצר מדף היום בהמשך. אז מה השכבות מידע שלנו? אז יש לנו את המודלים של הבים, אוקיי, אז זה שכבת מידע אחת בסיסית שמייצגת את העולם הפיזי במחשב, בעולם הדיגיטלי. על מודל הבים אנחנו מוסיפים עוד שכבות מידע, אם זה מידע מהענן, ועוד מעט אנחנו נראה למה הכוונה, ובעצם מהענן אנחנו יכולים להוסיף ממש לכל אלמנט את המפרט הטכני שלו, ולקשר אותו לעוד כל מיני מקומות. ממש לקחת את מודל הבים, ולחבר אותו לכל מיני סוגי מידעים שאני מנהל בענן. ובעצם זה התשתית של התאום הדיגיטלי. המטרה, הרעיון של התאום הדיגיטלי, שזה אותה מערכת שיודעת לשלוף את הייצוג הדיגיטלי של הנכס, אם זה מודלים של בים, או תוכניות 2D, אגב, נדבר על זה גם, שתוכניות 2D גם יכולות לעזור לנו פה בצורה מעולה. אז באמת המטרה של התאום היא לקחת כל מיני שכבות מידע ולהציג את הכל במערכת אחת. עושים את זה באמצעות API, API זה למתכנתים, ממשק לתכנות יישומים,
אז בעצם לכל תוכנה כמעט היום יש כבר API שמתכנתים יכולים לפתח על התוכנה, ואנחנו נדבר על זה יותר בהמשך, אבל פעם באמת כדי לייצר תיאום דיגיטלי היינו חייבים מפתחים שעובדים עם API'ים של כל השכבות מידע שאנחנו רוצים להביא וכולי. והיום אנחנו נראה שיש מוצר מדע. אז באמת זה אחד הרעיונות של התיאום הדיגיטלי, שכבות מידע שונות שמגיעות כולם למקום אחד בשביל להנגיש את המידע, בשביל לעזור לנו לשלוט בפרויקט ולקבל החלטות הרבה יותר נכונות, ובסוף שווה כסף, אוקיי? אז בואו נתחיל ונצא עכשיו למסע לאורך שלבי הפרויקט, ונתחיל בתאום דיגיטלי בשלב התכנון. אז מה אומר תאום דיגיטלי בשלב התכנון? אז אנחנו מתחילים כמובן במודלי בים. אוקיי, אנחנו נראה עוד איזושהי דוגמה בסוף, שאנחנו עושים תאום דיגיטלי בלי מודל בים, אז נדבר על זה. אבל באמת אנחנו מומלץ להתחיל במודלי בים, ואנחנו נדבר היום על ארבע תוכנות, InfraWorks, Forma, Civil 3D ו-Revit. בעצם כל התוכנות האלה הן חלק מחבילה שאוטודסק היום מוכרת, נקראת AC Collection, ואם אתם רוכשים את הרישיון הזה של תוכנות הבים של ה-AC Collection, אתם מקבלים את ארבע תוכנות האלה ועוד המון. בסדר? ועוד המון אחרות, כולל הענן שנדבר עליו בהמשך וכולי. אז התוכנות האלה זה בעצם ההתחלה של אותו תאום דיגיטלי. אז באמת נדבר עכשיו על InfraWorks ו-Forma, אלה שתי תוכנות שנועדו לתכנון ראשוני, הן מאפשרות לנו לעשות מידול מאוד מאוד מהר, אוקיי? ומאוד בקלות יחסית, לעומת רביט וסיבל שנדבר עוד שנייה, הן תוכנות הרבה יותר פשוטות, אבל יש לזה מחיר, אנחנו לא יורדים, לא יכולים לרדת בתוכנות האלה לעומק הנדסי. זה אומר לא נוכל להוציא תוכניות, לא נוכל להוציא מפרטים, אבל זה מסתדר לנו עם התהליכים, כי בתכנון הראשוני, גם ככה הפרויקט שלנו משתנה המון. זה לנו טעם לרדת לעומק ההנדסי הזה, ולכן זה מסתדר ומתאים. אז InfraWorks ו-Forma כלים פנטסטיים לתכנון ראשוני ומידול מהיר. בתוך הכלים האלה, בפנים, יש לנו כלי AI שעוזרים לנו לאוטומציות, לאנליזות ולאופטימיזציה. בעצם לבדוק את התכנון שלנו ולראות כמה הוא יעיל ולקבל רעיונות לעוד חלופות. והשלב הזה גם של התכנון הראשוני הוא מורכב מהמון המון חלופות בדרך כלל, שזה דבר טוב. כשאנחנו עושים הרבה חלופות, זה מראה שאנחנו משקיעים בתכנון ובפתרון שלנו, ובאמת זה עוזר לנו להגיע בסוף לפתרון הנכון והאופטימלי. היכולת לייצר המון המון חלופות מהר זה יתרון אדיר, לדעתי. וכמובן לתוכנות האלה יש ממשק לתוכנות BIM, הן יודעות להביא המון המון פורמטים לתוכם, וגם תוכנות GIS ומערכות GIS. אז זה ככה על InfraWorks ו-Forma, ובאמת כשאנחנו עוברים כבר לשלב התכנון המפורט או המוקדם, אנחנו לוקחים את אותם מודלים שעשינו ב-InfraWorks ו-Forma, וממשיכים לפתח אותם ברביט ובסיבל 3D. רביט זה בעיקר למבנים ואלמנטים ורטיקליים, וסיבל 3D זה בעיקר לתשתיות ואלמנטים לינאריים. ובתוכנות האלה אנחנו עושים תכנון מפורט, אנחנו יכולים שם לרדת עד לרמת הבורג, להוציא תוכניות, רשימות, פרטים, ובעצם להכין את המודל לביצוע, לטובת הקבלן, והיום קבלנים משתמשים במודלים שאתם מכינים להם, ועובדים עם המודלים לביצוע לצרכים שלהם. גם לתוכנות האלה יש ממשק לבים ול-GIS, ואפשר להביא בעצם כמעט כל מודל מכל תוכנה לכל תוכנה. אז זה בגדול עולם התוכנות, וזה ההתחלה והתשתית של התיאום הדיגיטלי שלנו. כל התוכנות האלה מייצרות מודלים. כל המודלים האלה מייצגים את התכנון של הפרויקט שלנו. ובעצם פה נכנס הענן. Autodesk Construction Cloud. ול-Autodesk Construction Cloud יש כל מיני מודולים. אז המודול עכשיו שנדבר עליו נקרא Autodesk Docs. יש לו וובינר, תראו. והוא גם כלול ברישיון של ה-AC Collection. זאת אומרת, אם קניתי את ה-AC Collection, כנראה יש לי כבר בפנים את Autodesk Docs. בעצם מה משמש אותנו הענן? אז פעם אחת הוא מאפשר לנו לאחסן נתונים, אוקיי, ובעצם לחבר בין אותו צוות תכנון שאנחנו רואים משמאל לצוות הניהול, אנחנו רואים פה מימין בשקף, ובעצם צוות התכנון עובד ושומר את כל המידע שלו והמודלים שלו בענן, ומצד שני צוות הניהול זה הכל נגיש לו וזמין לו. זאת אומרת, היום מנהל פרויקט בשביל לסייר בפרויקט וללכת פיזית במודל, הוא לא צריך רביט והוא לא צריך תוכנה, כל מה שהוא צריך זה גוגל כרום, ובקלות הוא יכול להיכנס ולצפות במידע
ועוד מעט נראה גם להוציא נתונים, אם זה לטבלאות וכולי, וזה אחד הנקודות החשובות, בעצם להנגיש את המידע. ואתם תראו אותי חוזר על זה הרבה והרבה פעמים במצגת הזאת, כי זה גם המטרה של התהום הדיגיטלי, להנגיש את המידע. מזוטו דסק דוקס, בנוסף לשמירת כל הנתונים, זה כלי פנטסטי לניהול התכנון. והגישה של אוטודסק, לגבי אוטודסק קונסטרקשן קלאוד, כמו שלמתכנן יש רביט או אוטוקאד או סיבל 3D, למנהל יש אוטודסק קונסטרקשן קלאוד. ואם הוא מנהל תכנון, אז יש לו את האוטודסק דוקס, ועוד שנייה נראה אם הוא מנהל את הביצוע, יש לו את האוטודסק בילד, אבל זה הכלי עבודה של המתכנן, והרעיון, סליחה של המנהל, והרעיון שמנהל פרויקט היום, מנהל תכנון, לא צריך אף תוכנה, חוץ מאוטודסק קונסטרקשן קלאוד, כי כל המידע נשמר בקונסטרקשן קלאוד, יש שם צפיינים שמאפשרים לנו לצפות בכל הנתונים, לא משנה כמעט איזה פורמט אתם תעלו, וזה נותן לנו פתרון מקצה לקצה. אז באמת באוטודסק דוקס, פעם אחת המתכננים שומרים את כל המידע לגבי הפרויקט, פעם שנייה הנהלה ניגשת למידע ויכולה לצפות בו ולראות אותו, ולנהל את התכנון באמצעות אותה מערכת. ועכשיו אנחנו רואים פה דוגמה על איזשהו סרטון שאני מסייר באחד הפרויקטים, פשוט מודל רביט, אני כרגע בגוגל כרום, ואני יכול בקלות עם החצים כמו משחק מחשב, ללכת במודל שלי, לבחור פה איזשהו אלמנט, תקרא לדוגמה, להסתיר אותה, לראות מה קורה בתוך ההנמכת תקרה הזאת, לבחור איזשהו צינור, לראות את כל הנתונים שלו, את כל הפרמטרים, ובעצם המידע מאוד נגיש לי וקל לי להגיע אליו, אוקיי? וזה אחת המטרות, להנגיש את המידע שישתמשו בו. אוקיי, אז האוטודסק קונסטרקשן קלאוד, כמו שיש לו את המודול של האוטודסק דוקס, שהוא נועד לניהול התכנון, אז יש את המודול של הבינג קולאבורייט, שהוא נועד לתאום התכנון, אוקיי, גם על זה יש וובינר, נשלח לכם את הקישורים בסוף, ובעצם באמצעות הבינג קולאבורייט, היום כל מנהל פרויקט יכול באמצעות כמה קליקים בעכבר, לייצר דוח התנגשויות, ולהבין ב-high level מה מצב התאום שלו, וכמה הפרויקט מתואם או לא מתואם. מאוד בקלות, אז לייצר את כל הנושא הזה של ההתנגשויות, ובעצם יש שם עוד כל מיני כלים לנהל את ההתנגשויות, אז תראו את הוובינר, אנחנו עובדים שם לכל הפרטים האלה. ובנוסף, הבין קולאבורט מאפשר לי להוציא מידע טבלאי מהמודל, פה אנחנו רואים דוגמה לכתב כמויות, כמובן שזה מבוסס נתונים שהזינו, אוקיי, המתכננים במודל, היום אגב דרישה להוסיף מספר סעיף היא די מקובלת, ובעצם המערכת מאפשרת לנו לצפות בזה, להוציא את הנתונים האלה, אפשר גם לנהל שם את הנושא של החשבונות וכל מיני דברים מהסוג הזה, אז תראו את הוובינר, אנחנו מסבירים את הכל, מומלץ. אז בעצם הבינג קולאבורייט הוא חלק מהקונסטרקשן קלאוד, הוא עוד מודול שהדוקס נועד לניהול התכנון, בינג קולאבורייט נועד לתיאום, התנגשויות והוצאת נתונים מהמודל, טבלאות. בנוסף, בשלב התכנון יש לנו תוכנה יחסית חדשה אצל אוטודסק שנקראת פלקסים. ופלקסים זה תוכנה לתכנון התפעול. בפלקסים אנחנו יכולים לתכנן תרחישים שיקרו לנו בפרויקט, מה שאנחנו רואים פה בתמונה לדוגמה זה איזשהו שדה תעופה, ופה רואים תרחיש של כמות אנשים שמגיעה לכניסה, אז אנחנו יכולים לתכנן את התרחישים האלה, לעשות סימולציות, בעצם לחזות איך יתפקד בפועל הנכס שלנו, הפרויקט, ולעשות אופטימיזציה ולייעל את התוכניות שלנו בהתאם למסקנות שאנחנו מקבלים מהסימולציות. יש לפלקסים קונקטור ל-NVIDIA Omniverse, אז ככה שאפשר גם לעבוד בסביבות האלה. ועכשיו אנחנו נראה איזשהו סרטון. FlexSim is an object-oriented 3D simulation software that simulates the discrete events of both discrete and continuous systems. It allows you to model any type of sequential flow or factory operation. If you manufacture products, build assemblies, or have warehouse or supply chain operations, FlexSim is the simulation product for you. FlexSim is used to eliminate waste in a production process, with waste being any action that doesn't add value to the customer. Waiting adds no value to the customer, and it's expensive to have excess waiting time for customers, products, and machines. FlexSim is a 3D simulation environment
so you can start with an AutoCAD file of the facility and drag out the resources for a true-to-scale model layout. The software also features a script-free logic building environment called ProcessFlow to help you describe even the most complex processes. This combination of drag-and-drop 3D technology and innovative logic building allows a user to model any system quickly and efficiently. Then bring your real-world data into FlexSim directly from Excel, a database, or an HTTP server, using the latest available data to make accurate predictions about future production. בעצם ראינו איך פלקסי מאפשרת לנו להפיק חיים במודלי הבים שלנו, לעשות סימולציות ובעצם לחזות איך הולך לתפקד הפרויקט שלנו. אהלן, רציתי לשאול אם זה יכול גם לדמות תרחישים של שריפה. כן, יש המון אופציות לדמות תרחישים. אני אגיד גם שהיא תוכנה יחסית חדשה, זאת אומרת המון פונקציונות הולכת להתווספת גם בהמשך, אז שווה לעקוב, בסדר? שווה לעקוב, אבל לדעתי זה יודע לתת מענה גם לשריפה, ואם לא, יש API. בסדר? שעשו מה שרוצים. אז אני רואה שיש גם שאלות בצ'אט, אז בואו נראה. כלול ברישיון של AEC. פלקסים לא כלול ברישיון של AEC, אם זו השאלה. התשובה, יש פה שאלה של אור לגבי סימולציות של נסיעת רכבים. אז התשובה כן, אפשר לעשות פה סימולציות של נסיעת רכבים. יש אפילו מודול יהודי בפלקסים לרכבות, ולעשות סימולציה של רכבות. וכולי. אז התשובה, בהחלט אפשר לעשות סימולציות, וכמובן מה שחסר, כנראה או שיוסיפו, או שנוסיף ב-API. אז אם נסכם את שלב התכנון, אז תאום דיגיטלי בשלב התכנון, יש לנו את מודל הבים, והנגזרות שלו, תוכניות, רשימות, פרטים. יש לנו ענן, שמשמש אותנו פעם אחת לאחסן את המידע, ופעם שנייה לנהל את כל התכנון, ויש לנו כלים לעשות סימולציות, ובעצם להפיק חיים, במודלי הבים שלנו. עכשיו אנחנו עוברים לשלב הביצוע. תרום דיגיטלי בשלב הביצוע. זה מתחיל באוטודסק אסמבל. אסמבל זה תוכנה נפרדת, שיש וובינר עליה, שווה, תראו אותה. היא כמובן יודעת להתחבר לקונסטרקשן קלאוד ולהביא נתונים ולהחזיר נתונים. אז ככה שהיא עובדת בממשק. ושוב מזכיר לכם, אחד העקרונות של תרום דיגיטלי זה אינטגרציה. זה להביא מערכות מידע שונות ושכבות מידע שונות ולהציג אותם הכל בעצם. אז מה אנחנו עושים באסמבל? אסמבל נועד לתכנון וניהול הביצוע. בעצם יש לנו את מודל התכנון, באסמבל אנחנו לוקחים אותו והופכים אותו למודל ביצוע. אז מה זה בעצם אומר? לקחת את המודל, לייצר את החבילות עבודה שיש לנו בפרויקט, לתכנן את תכולות הקבלנים, איזה קבלן הולך לעשות מה, ובעצם לצאת ולנהל את כל תהליך המכרזים עם הקבלנים במערכת, לחבר את המודל לתוכנית העבודה השבועית, ממש ברמה השבועית, וככה אני יכול להוציא את כל הנתונים, כמה כסף אני הולך לצק את השבוע, כמה קוב, ממש ואז להסתכל על הנתונים בכל דרך שאנחנו רוצים, ולנהל פה את כל התהליך של החשבונות, קבלנים, מזמין, חריגים, בעצם כלי ממש לניהול הביצוע, כלי פנטסטי למהנדס הביצוע. בוא נגיד, אם אז שהייתי בביצוע הייתי את הכלי הזה, אז יכול להיות שהייתי סופרמן, לפחות מרגיש ככה, וזה הכלים שאני בעצם חיפשתי אז. באותה תקופה, בדיוק הכלים מהסוג הזה, שהם כלי העבודה שלי. מה שאני יכול לעבוד ביום-יום, עבור משימות שוטפות, וזה כלי נהדר למשימות שוטפות של מהנדס ביצוע, באתר הבנים. כאן אנחנו רואים דוגמה לאיך נראה חשבון, או מבט של סטטוס ביצוע, ותחשבו שכל חודש הקבלן מגיש לנו את החשבון ככה, אוקיי? מגיש לנו, מסמן לנו מה בוצע, אני יודע אוטומטית לגזור איזה סעיפים מגיע לו עליהם כסף, וכל חודש יש לי כזה מבט, שאני בתור פיקוח לצורך העניין יכול להיכנס, פשוט לראות, תקין, לא תקין, לאשר, לא לאשר וכו'. מקום אחד ששם אנחנו מתנהלים, כל המידע עובר משם, ומאוד מאוד נוח. אז זה לגבי האסמבל. עידן לוי, יש לך שאלה? אז בוא... כן, אתה יכול לדבר, עידן. היי. הלאה. רציתי לשאול, כאילו, כל המערכות האלה באמת מאוד, נראות מאוד יעילות ומאוד חכמות, ובאמת נראה שזה עתיד. העניין שהניסיון שלי, לרוב הוא לא במגה פרויקטים או בפרויקטים מאוד גדולים, אלא עם לקוחות פרטיים, או בבנייה פרטית, או פרויקטים כאלה בינוניים של עד 50 מיליון שקל.
שאלה, ובעיקר בתחום הבינוי והתשתיות, השאלה כמה זה רלוונטי להם, זאת אומרת, אם לא בנו את הפרויקט מלכתחילה עם צוות תכנון בתוך המערכת הזאת, אז זה לא רלוונטי לי לשלב הניהול ושלב הסיום הפרויקט, אם אני מבין נכון. אז עידן, קודם כל תודה על השאלה. ספציפית על הסמבל, אתה צודק. סמבל מחייב מודל, אבל כל השאר שהצגתי לא מחייב מודל. זאת אומרת, לעבוד באוטודסק קונסטרקשן קלאוד זה כלי מעולה ל-2D, ויש לנו היום לקוחות שמנהלים שם את כל הפרויקטים שלהם ואין להם מודל אחד, הכל ב-2D. ואני ממליץ שתראה את הוובינרים על אוטודסק דוקס ובילד, ואולי זה טיפה יעשה לך סדר, כי אני לא צריך מודל. אני גם אחזור על זה פה לאורך המצגת. אז לא חייבים מודל. לגבי היקפי הפרויקטים, אז תראה, אין ספק שככל שהפרויקט יותר מורכב, הכלים האלה יותר הכרחיים. בסדר, אין ספק. אבל מה שאנחנו רואים היום שקורה בשוק, אדריכלים היום עובדים ברבית. לא משנה איזה פרויקט של 50 מיליון או 700 מיליון. הם עובדים ברבית. והם מחפשים ענן לשמור, כי ככה הם רגילים. ומתחילים לפנות אלינו כל מיני יזמים, בדיוק בפרויקטים האלה, בינוניים, קטנים, שבא לאדריכל ואומר להם, חבר'ה, יש לי רבית, איך אני מביא לכם אותו? מה אתם עושים איתו? והמזמינים האלה מתחילים לרכוש את המוצרים האלה, את הענן, וגם ככה הפרויקט מתנהל ברבית, כי זה הצוות, זה הפרקטיקה שלו. בסדר? אז עידן, אנחנו נראה את זה יותר ויותר קורה, אבל לגבי ה-Construction Cloud, זה כלי לניהול. לא משנה אם אתה עובד בבים, במודלים או לא. בסדר? Okay, תודה רבה. כן. אז אנחנו נתקדם, ועידן, אני אזכיר כל פעם ככה איך ה-2D פה משתלב ולמה אנחנו לא חייבים. ושוב, הוובינר של ה-Docs ו-Build, שאני אשים את הקישור בסוף, הוא, אתה תבין ממנו בדיוק. אחלה. אז אני מתקדם. אני רואה פה עוד איזה שאלה. אוקיי, אז בנוסף לאוטודסק אסמבל, שמשמש אותנו ממש לניהול הביצוע, יש את אוטודסק בילד. אוטודסק בילד הוא בא לתת לנו מענה, הוא חלק מאוטודסק קונסטרקשן קלאוד, והוא בא לתת לנו מענה לניהול הפרויקט. בסדר? כל הנושא הזה של תהליכים בפרויקט, כמו אישורי ציוד, הרפיים, ניהול לוחות זמנים, ניהול איכות, ניהול תקציב, את כל הדברים האלה אנחנו יכולים לנהל באוטודסק בילד. אוקיי, עכשיו אם יש מודל, זה מתחבר למודל. עידן, כמו שאתה רואה פה, אישורי ציוד, אני לא חייב מודל. זה תהליך שאני מנהל ככה או ככה. RFI, זה תהליך שאני מנהל ככה או ככה. לוז, אני מנהל ככה או ככה. זאת אומרת, יש פה פתרון לניהול הפרויקט, אוקיי, למנהל הפרויקט, לאו דווקא אם יש מודל או אין מודל. בנוסף, באוטודסק בילד, אנחנו יכולים לעשות מיפוי לציוד ואלמנטים, מיפוי למערכות, אוקיי, או שאני אסביר את זה, לנהל את כל תהליכי האינטגרציה, בדיקות אינטגרציה ומסירות, ובעצם יש לנו תיק מתקן דיגיטלי שמתהווה תוך כדי הביצוע. אוקיי? זה לא, הרי מה קורה היום? היום בסוף הפרויקט, הקבלן מתחיל לאסוף את כל הנתונים לאותם ערימת קלסרים שראינו קודם, במקום לבנות את זה תוך כדי הפרויקט. אוקיי? כי התיק מתקן בתכלס הוא נבנה תוך כדי הפרויקט. סגרתי קבלן, ויש לי את הרשימה של את החומרים שהוא הולך להביא, זה הולך לתיק מתקן הדיגיטלי. בסדר? אז זה בעצם הרעיון, ובואו נדבר רגע מה זה אומר מיפוי ציוד, מיפוי אלמנטים. אז באמת באוטודסק קונסטרקשן קלאוד אנחנו יכולים, כמובן מודלי הבים נשמרים שם, ואנחנו יכולים לעשות מיפוי, ואני אציג בדיוק את זה, אני אציג בסוף. אז אנחנו עושים מיפוי ולוקחים אלמנט מהמודל והופכים אותו לאייטם שאני יכול לנהל אותו ב-ACC, אוקיי? ולהוסיף לו שכבות מידע נוספות. אז כאן אנחנו רואים דוגמה ליחידת מיזוג אוויר, אני צופה בה באינטרנט, היא מודלה ברבית, ומימין אני יכול לראות את כל המידע שהוספתי לאותה יחידת מיזוג אוויר, אם זה ההוראות החזקה שלה, O&M manuals, או product data, דף מוצר, או תמונה של התקנה, רואים פה גם טופס QC, בעצם הבקרת איכות, אז הטופס בקרת איכות שעשה בקר איכות, מחובר לאסט הזה, לאלמנט הזה הספציפי. האלמנט הזה מחובר לפעילות בשורת הגאנט, שגם היא נמצאת ב-ACC, כל הגאנט נמצא ב-ACC, לכל שורה אני יכול לקשר את האסטס האלה, שבעצם יש להם ייצוג במודל. עכשיו עידן, זה בשבילך. היחידת מיזוג הזאת, פה אתה רואה אותה במודל, אבל אם אין לך מודל, אז ב-ACC אתה יכול לעשות פוליגון, ולקרוא לו את היחידת מיזוג הזאת בשם שלה. אוקיי? אז אם יש לנו מודל, הרבה יותר קל, הרבה יותר מה לעשות את זה, אבל זה לא חובה. בסדר, גם אם יש לנו 2D ויש לנו לקוחות היום שעושים את זה ברמת ה-2D ובעצם מוסיפים עוד שכבות מידע למודל הבין.
אז ראינו דוגמה קודם ליחידת מיזוג, והנה דוגמה בעצם לגנרטור, מקושר פה המפרט הטכני, הלוח בקרה, תמונה מהתקנה, סאבמיטל, אוקיי, האישור ציוד, הנה, פה האישור ציוד, אני לחץ על הכפתור הזה, הוא יביא אותי לסאבמיטל, אני אראה את כל התהליך שנעשה, אני אראה את כל ההתייחסויות לאותו סאבמיטל וכו'. אז אם נסכם, תאום דיגיטלי בשלב הביצוע, אז יש לנו את ניהול הביצוע, יש לנו את ניהול הפרויקט, אוקיי? יש לנו את ניהול תקציב ובעצם אינטגרציה ל-ERP. עכשיו שוב, אינטגרציה זה אחד העניינים בתאום דיגיטלי. אתה מביא כל מיני מערכות מידע שונות לסביבה אחת. ותיק מתקן דיגיטלי שנוצר תוך כדי הביצוע, וזה מבחינתי בולט מאוד חשוב, כי התיק מתקן הזה, זה העברת המקל בין הקבלן למזמין, למי שהולך לתפעל את הנכס ולתחזק אותו. והעברת המקל הזאת היא סופר חשובה, ואנחנו נראה איך עושים אותה היום בעידן הדיגיטלי. אז לפני שאנחנו מתקדמים, אני אתן פה ככה שאלות. אז היה את דרורי, רצית לשאול משהו? אתה ראית קודם, הרמת היד. אז דרורי, אתה יכול לדבר? אם יש לך שאלה או משהו? דרורי, שומע? לגבי Autodesk Assemble. כן. זה רישיון או חלק מחבילה או שזה איזשהו פיצ'ר שקיים ב-ICC? אז אסמבל זה היום זה נדרש רישיון נפרד, זה לא חלק מה-ICC, אבל הוא מתחבר ל-ICC ויודע להביא משם את כל המידע ולהחזיר לשם כל מיני מידעים. אבל היום זה רישוי נפרד. אוקיי, אריאל, כן, היה לך שאלה? אהלן אריאל, מה נשמע? אתה יכול לדבר? כן, מדהים, תודה. שאלה, לגבי, הראית עכשיו ספציפית על איזשהו יחידת מיזוג אוויר. האם יש אפשרות, זאת אומרת, אני כרגע בפרויקטים שלי, כל יועץ יש לו את המודל שלו. אפשר לאחד את הכל ביחד, ואת הדבר הזה ואני כאילו מתייחס במודל אחוד לכל הדבר, או שמה אני פעם אחת רק על המיזוג אוויר, פעם אחת רק על האינסטלציה? שאלה מצוינת. אז תראה, אתה יכול לנהל את זה איך שאתה רוצה, בסדר? אתה יכול לנהל את זה איך שאתה רוצה, אבל אם אתה שואל אותי, עדיף לפצל. בסוף, זה לא קבלן אחד עושה את הכל. אתה בתור קבלן ראשי, מביא קבלן משנה לחשמל, קבלן משנה אינסטלציה, הפירוק הזה הוא טוב לנו, הוא עוזר לנו לנהל. לשים הכל מהכל ביחד, לדעתי, זה לא נוח, פשוט לא נוח לעבודה. אז אם אתה שואל אותי, אריאל, דיסציפלינרי. עכשיו בואו טיפה נתקדם, אני אגיע להדגמה, ואז אולי אתה יכול לשאול את השאלה הזאת שוב פעם בראייה אחרי שתראה את מה אפשר לעשות ואיך עובדים. אבל לדעתי, חד משמעית, לא נכון לשים הכל במקום אחד. הפיצול הזה עוזר לנו לנהל. בסדר? מצוין. ושאלה נוספת, אמרת שהגאנט משוייך ל-ACC, זה רק בבילד, אם אני לא טועה, נכון? אתה צודק ב-100%, זה חלק מהאוטודסק בילד. בעצם יש שם פונקציה שנקראת schedule, היא מאפשרת לנו פעם אחת לטעון גאנט, ואז ממש, אני אראה את זה גם, ברמת השורה, לחבר אסטס, אוקיי, לשורת גאנט, לחבר טפסי איכות, אנחנו נראה את הכל, לשורת גאנט, וגם היא מאפשרת לי לקחת שורת גאנט ולייצר לה תוכנית עבודה. אם אני מהנדס ביצוע, אז יש לי את הגאנט של כל הפרויקט, אבל בסוף יש לי תוכנית עבודה שבועית. אז ב-ACC, במודול הזה של הסקדג'ואל, אוטודסק בילד, אז יש שם בדיוק יכולת לבנות את התוכנית עבודה השבועית הזאת, ולשייך משימות לצוות שלי, לקבלני המשנה שלי. אפשר לחבר את זה לגאנט, או אפשר סתם תוכנית עבודה פנימית שלי. מה זה, אבל לא בבינר אחר. מדהים, וניהול, וה-ERP זה רק לאסמבלי? לא, ERP, תראה, זה המערכת לניהול החשבונאות של הפרויקט. יש קישוריות לפריוריטי? כן, פריוריטי זה ERP, וזה בדיוק אינטגרציה שצריך לפתח, בעצם בין האוטודסק ביל, יש שם מודול של קוסט מנג'מנט לניהול התקציב, וזוכרים, אמרתי לכם, האוטודסק קונסטרקשן קלאוד, זה הכלי למנהל הפרויקט, הוא לא צריך יותר את הפריוריטי, זה הרעיון, הוא עובד בביל, הוא מאשר חשבון בביל, ואוטומטית ה-ERP מקבל טריגר ומעביר את הכסף, והתהליך החשבונאי נעשה ב-ERP, זה בגדול הרעיון. בסדר אריאל? כן, תודה. אגב, בשביל זה, תראה את הוובינר השלישי על קוסט מנג'מנט, זה בדיוק, אני צולל בדיוק לעומק של זה. אני אשים את הלינקים בסוף. טוב, תודה על השאלות לכולם, ואני מתקדם.
אז בעצם דיברנו על שלב הביצוע, דיברנו על תכנון, דיברנו על שלב הביצוע. עכשיו אנחנו עוברים לשלב התפעול וההחזקה. אז מה זה אומר תאום דיגיטלי בשלב התפעול וההחזקה? אז כמו שכבר הבנו, יש לנו איזה מודל בים שמייצג, המודל הזה יושב בענן או באיזשהו דאטאבייס, ולדאטאבייס הזה אני מביא עוד מידעים, אוקיי? אם זה מידע מחיישנים, IoT בזמן אמת, אם זה מידע מ-MMS, מערכות ניהול החזקה, אם זה מידע מ-BMS, מערכות ניהול מבנה או מערכות נוספות, דיברנו פה ERP, ויש עוד כל מיני מערכות שמלוות את הפרויקטים. אז הרעיון להביא מידע מכל מקורות המידע האלה ולהציג אותה בממשק אחד, נוח ופשוט. ואנחנו רואים פה דוגמה בתמונה משמאל, בעצם יש פה איזשהו חיישן שמודד את איכות האוויר ואת כמות החלקיקים המזהמים בו, ואני יכול לראות במודל איפה בדיוק בנכס הפיזי ממוקם החיישן הזה, ואת הגרף הזה שמתעד את כל איכות האוויר לאורך זמן, ותבינו איך מהר מאוד יש לנו ביג דאטה על הפרויקטים שלנו. ובאמת פעם, בשביל לייצר את התאום הדיגיטלי הזה, היינו חייבים לפתח, אוקיי, להביא מפתח שיתחבר עם ה-API'ים של כל המערכות מידע שהוא מביא למקום אחד, ולהציג אותם בממשק אחד נוח ופשוט. API זה בעצם ממשק לתכנות יישומים, ובאמצעותו המפתחים יכולים לעשות לנו ויזואליזציה. סתם דוגמה, ראינו קודם איך באוטודסק קונסטרקשן קלאוד יש צפיין, נכון? שאני יכול לסייר במודל, אז אני יכול להביא את הצפיין הזה לתוכנה, לתאום הדיגיטלי שלי, בסדר? ולהביא עוד כל מיני כלים, בעצם אני יכול באמצעות ה-API לסדר את המידע, לחבר מקורות מידע שונים ולפתח אוטומציות. אוקיי, אז באמת פעם בשביל לחבר את כל שכבות המידע השונות היינו חייבים פיתוח. היום יש לנו מוצר מדף של אוטודסק שנקרא טנדם, ובעצם המטרה שלו זה תאום דיגיטלי. באמצעות אוטודסק טנדם אנחנו יכולים לעשות סימולציות, לחזות איך יתפקד הפרויקט ובעצם להתריע על כל מיני בעיות ואנומליות בתפקוד של הנכס. ועכשיו אני אשים לכם איזשהו סרטון של אוטודסק על טנדם, שטיפה תוכלו לראות ולהכיר את הכלי הזה יותר טוב. אז כמובן טנדם זה רישוי נפרד, אגב זה גם מוצר וובי, הכל באינטרנט, מאוד נגיש, מאוד פשוט, ובאמת זה הסוד, להנגיש בקלות את המידע. אז בואו נראה את הסרטון. In today's rapidly evolving AEC industry, firms face a myriad of challenges, from increasing project complexity and sustainability demands to the integration of cutting-edge technologies. To stay ahead, these firms must harness the power of digital twins, offering unparalleled visualization, enhanced efficiency, and innovative solutions. This transformative approach not only streamlines project execution, but also plays a crucial role in risk mitigation and resource optimization, paving the way for a more sustainable and efficient future in construction. Autodesk Tandem is a digital twin software solution revolutionizing the built asset lifecycle beyond planning, design, and construction, extending the use of BIM data into facility operations and capital planning. Leveraging the digital thread provides opportunities to understand if as-built facilities perform as intended, helps detect and solve potential issues, and offers insights to AEC firms so they can plan, design, and construct better in the future. With Autodesk Tandem, AEC firms can extend their services and solve new issues for their clients. By offering a digital twin at handover, AEC firms provide a solution for disconnected and unstructured data across the building lifecycle. Autodesk Tandem makes twin building easy and repeatable by integrating other Autodesk products, including Autodesk Docs and Revit. A digital twin replicates the built asset, housing all the data created through the project lifecycle. In Tandem, elements of a twin, such as MEP assets, can be tagged and associated with owner's manuals, warranties, and other documentation. This feature eliminates lost time for facility owners to find needed data quickly. Within Tandem, twin builders can automatically create connected systems in their digital twins. Systems tracing allows users to understand systems and elements in context and make informed decisions. This simplifies the navigation of complex models by automatically illustrating the path and components within a system. Capturing the appropriate data can be complex.
The data dashboards simplify verifying data completeness by helping find missing information and ensuring AEC firms have met their target deliverables. Connect BMS and IoT data to the digital twin to track building performance. Autodesk Tandem gives contextual insights by applying heat maps to both spaces and systems, helping visualize their data in an easily digestible way. Time series charts with thresholds allow users to analyze the building's performance over time and quickly identify items out of tolerance. Facility monitoring provides users with near real-time diagnostics, enabling them to make informed decisions to operate more efficiently and sustainably. Users can transfer a facility from one account to another as part of the final project deliverables for handover. Recipients gain full ownership of the transferred digital twin. Start building a digital twin with step-by-step guidance via the Getting Started experience today. אז בעצם חלק מהדברים שראינו פה, איך טנדם הוא כלי מצוין לתפעול והחזקה, ממש כלי העבודה של השעת תפעול והחזקה. ראינו פה דוגמה איך הם שמו, חיישנים בתוך תעלות מיזוג אוויר, יודעים להזרים בזמן אמת מידע על הלחץ אוויר שעובר בתעלה, מהירות הזרימה, מדד החלקיקים המזהמים, טמפרטורה וכולי. זה בדוגמה הספציפית של מיזוג אוויר ואיכות אוויר. יש עוד איזושהי דוגמה של אוטודסק, בעצם מה שאנחנו רואים פה זה קמפוס באנגליה, וכל עיגול ירוק מייצג משדר וי-פיי, ובעצם למטה אנחנו רואים את הגרפים לאורך זמן, כמה משתמשים במשדר, כמה אנשים גולשים על זה, מה עוצמת האות, ועוד כל מיני נתונים שמעניינים אותנו בנושא הווי-פיי. אז אפשר לראות פה גם איך אנחנו זרימים מידע על תקשוב לתאום הדיגיטלי, ובעצם מזרימים מידע על חיישנים. כן, דרורי, רק שנייה, אני אתן לך לדבר. כן, דרורי, אתה יכול לדבר. לא, לא, אני לא שמעתי כלום. לא שמעתי את הסרטון? בסדר, אז אני אשים, כאילו אחרי זה אני אשלח מי שירצה, תשלחו לי מייל, אני אעביר לכם קישורים לסרטון. סורי, לא יודע למה הסאונד לא עבד, סליחה על זה. אבל בגדול זה מה שזה הראה. עוד דבר שהם דיברו שם, מאוד מעניין אולי, אז אם לא שמעתם אני אגיד, המערכת מאפשרת לנו להתחבר לביל, בסדר, לשלוף את כל הנתונים שאנחנו הולכים לייצר, ועוד מעט אנחנו נראה דוגמה איך עושים את זה בביל, לעשות data compliance, זאת אומרת, להחזקה אני צריך פרמטרים מסוימים על כל ציוד, אז בעצם זה מאפשר לנו לבדוק האם כל הפרמטרים הגיעו, הקבלן סיפק אותם, לא סיפק אותם, ולהשלים מידע חסר. הטנדם מאפשר לנו לעשות system tracking, בעצם למפות את כל סוגי המערכות שיש לנו, נדבר על זה גם בבילד עוד רגע, ולהסתכל על דברים ברמת מערכת. זאת אומרת, היום, בשביל לדעת, היחידת מיזוג אוויר פה בתקרה, מה היאטה שמזינה אותה, אני לא צריך להתחפש בסכמה. אני פשוט לוחץ ואני יודע. יודע? אז זה כל מיני נושאים שדיברו, סליחה שלא שמעתם. מי שרוצה, בסוף יהיה את המייל שלי, שלחו לי מייל, אני אעביר לכם לינק לסרטונים. אז תודה, דרור, שהרמת דגל בנושא. כן, סלאביק? אתה יכול לדבר? כן, okay, עכשיו אתה שומע? כן. אתה תוכל לפרט טיפה איזה חיישנים קיימים בתחום התשתיות? אני אכווין אותך טיפה יותר, לא בתחום החשמל, כי חשמל זה קל. תשתיות שבאמת אין להם שם אלקטרוניקה. תראה, בסוף, חיישנים לא חסר. בסוף השאלה מה אתה רוצה לחוש. איזה מידע מעניין אותך לגבי הפרויקט שלך? לא, אתה יכול לתת קצת דוגמאות? וואלה, אין לי כרגע בראש, אני אנסה לחשוב על משהו תוך כדי, ואם יהיה לי אני אגיד. פה הבאתי דוגמה למשדרי וי-פיי, שזה גם נתון חשוב. אנחנו נראה, יש דוגמאות של, לדוגמה, בתחנה יש לך את המדרגות הנאות האלה, אז יש עליהם נתונים, איזה מהירות הם עובדים, האם עובדים תקין, כמה אנשים, כל הדברים כאלה, אז אפשר להזרים. לוחות חשמל, אז זה אמרת, אתה כמובן, זה ברור, אז כל הנושא של לוחות חשמל, נושא של איכות אוויר, נושא של ציוד מיזוג אוויר שעובד, וזה אגב דבר מאוד חשוב, כי אם אני יודע שציוד מיזוג אוויר עובד במקום שאין אנשים, לא חבל על הכסף? אז כל הדברים מהסוג הזה. ברור, אבל אני כיוונתי יותר לתחום התשתיות, כי בבניין זה ברור מאליו. אבל גם בתשתיות, זה אותו דבר, אז אני אביא לך דוגמה למערכת איתות, מערכת איתות שתקולה, בסדר? אז המערכת איתות, יש לך תאום דיגיטלי שמראה לך את הסטטוס שלה,
הוא יכול להראות לך ברמה של איפה רכבת נמצאת בכל רגע נתון, אם אתה שם GPS על רכבת או על אוטובוס, זה חיישן, אתה מזרים את המידע הזה לרשת, ויכול להביא את זה לתאום הדיגיטלי, ולראות עצם נע בתאום הדיגיטלי שלך. בסדר, אז זה ככה קצת. אני הולך יותר רחוק, אני רוצה לדעת תקלת שבר בזמן אמת באספלט. יש דבר כזה? סתם דוגמה. תראה, זה אני לא מכיר, זה אני לא מכיר, אם אתה שואל אותי להמציא לך פתרון, בוא נעלה רחפן כל יום, ואז לפי רחפן נוכל לא, לזהות. זה רחפן, אבל אולי יש איזה חיישן, לא יודע, איזה חוט ששמים. לא מכיר ספציפית. אני סתם הנפצתי עכשיו, כן? אבל אגב, בוא נביא לך עוד חיישן. אני אלפיץ לך עוד דבר, מערכת ניקוז של עיר. בסדר? אתה יודע שיורד גשם, ופתאום אתה רואה שבאחד הקולטים אין מים. למה? יש סתימה? מצוין, וקיים חיישן? אני יכול להמציא לך עוד כאלה, אפשר לעשות שיחה אחרי זה ולהמציא כל לא, מיני. ברור, אבל החיישנים האלה קיימים בשוק, או זה משהו שאני צריך להמציא? תראה, יש המון קיים בשוק. בעצם התהליך הוא כזה, סלאביק, אתה צריך לאפיין קודם כל מה מעניין אותך. אחרי זה לראות איזה פתרונות יש בשוק, או קודם לראות מה יש בשוק, ואז לאפיין מה מעניין אותך, אבל צריך לעשות בדיקה, אין לי כרגע תשובה מלאה לכל החיישנים שיש. אוקיי, בסדר? תודה. טוב, בואו נתקדם. אז ראינו את הטנדם, ועכשיו, וראינו אגב שהטנדם מתבסס על מודל בים. בסדר, עידן, זה בשבילך, לא חייב מודל בים. אני אראה עוד דוגמה לתאום דיגיטלי, הפעם נעשה במערכת של יוניטי. יוניטי זה גיים אנג'ן, זה בעצם מנוע לפיתוח משחקי מחשב, והתאום הדיגיטלי שאנחנו נראה פה זה חוות נפט, בעצם עשו לה סריקה, בסדר, ענן נקודות. הם לקחו את הענן נקודות, ובעצם עשו לו תהליך שנקרא תיוג, ותיגו שם כל מיני ציודים, חיברו את התיוגים האלה למידע בזמן אמת, והם מציגים אותו. אז בואו נראה איך נראה תאום דיגיטלי מבוסס יוניטי. הנה החווה לשאיבת נפט, אתם רואים פה את הסככות השונות, עכשיו אנחנו ניכנס לאחת הסככות, ונראה את הציודים השונים, זה דוגמה לסוגי מכלים שונים שיש, כל מכל יש לו מספר, זה התיוג בעצם שנעשה, ואם ניכנס אליו נראה את המכל, את הנתונים שלו, את כל המידע החזקתי והמסמכים שקשורים אליו, נראה את הרמת כימיקלים בזמן אמת, כי יש שם חיישן שמזרים לנו, ונראה איזה משאבות מחוברות למכל הזה. ומהמכל אנחנו יודעים להגיע למשאבה שמחוברת אליה, וגם לראות את כל הנתונים שלה, הספיקה, אם היא עומדת ב-KPI שאני רוצה, ועוד מכל מחובר למשאבה הזאת. אז גם מהמשאבה אני יכול להגיע למכל הבא שמחובר עליה, בעצם אני יוצר פה את העץ מערכות שלי בפרויקט. עכשיו שימו לב, התאום הדיגיטלי מתריע לנו שאחת הבארות שאיבה, המנוע שם חרג בטמפרטורה. בסדר? זה לא עומד במדד KPI, ואז אני יכול ללחוץ, והוא מביא אותי בדיוק לאותו מנוע, ואני יכול לראות את כל ההיסטוריה של החום שלו, ובעצם לזהות כל מיני דברים שיעזרו לי עכשיו לקבל החלטה נכונה איך לתחזק נכון את הדבר הזה. אז ראינו עוד דוגמה לתאום דיגיטלי שבעצם נעשה בלי מודל, בלי מודל בים על בסיס ענן נקודות, וכמו שאמרתי קודם אפשר לעשות את זה גם עם דו ממד באמצעות ה-ICC, לסמן פוליגונים ולהגיד זה גנרטור, זה לוח חשמל, זה משאבה וכולי וכולי. אז אם כבר דיברנו על סריקות, אז שמח לבשר לכם שאוטודסק רכשו ממש לאחרונה תוכנה שנקראת Point Fuse. Point Fuse נועדה לעשות Scan to Beam, והמטרה היא בעצם לקחת את אותו ענן נקודות שדיברתי, ואם קודם עשינו לו תיוג, אז עכשיו אנחנו לוקחים אותו והופכים אותו למודל Beam, ואם לדוגמה אנחנו טוענים ענן נקודות, אז הסקן טו בים, הפוינט פיוז, יודע לזהות לבד את הקירות ולמדל לנו קירות, יודע לזהות לבד את הצינורות ולמדל לנו את הצינורות. הוא עושה את זה כמובן באמצעות AI, אין ספק שתמיד חייב בן אדם לעבור ולבדוק, אבל פוינט פיוז שווה לעקוב למי שבתחום, סקן טו בים במהירות, אז בקרוב עוד פרטים אותו בסקיפרסמו, אני בטוח, אז זה ככה שתכירו. כן, אני רואה פה שאלה מאריאל, ואחרי זה גם אני רואה פה שאלות בצ'אט, אז עוד שנייה נענה. כן, אריאל, אתה יכול לדבר? זה עובד עם לידר? כאילו עם טלפון או עם... לא, אתה עושה סריקה עם סורקים, לידר בדיוק, ומביא את זה לפה, את הענן נקודות. מדהים. כן. תודה. אחלה, אני רואה פה גם שאלות קצת בצ'אט, אז בואו נענה, אלי מלכה, לא רואה התייחסות לנביסוורקס, מה הסיבה לכך? תראה, הרבה מהדברים שיש בנביסוורקס,
יש לך ב-ICC, בסדר? אז לכן אנחנו לא מתייחסים לזה. אולי NavisWorks באמת יכול לתת מענה טוב, גם לא. הכל היום קיים בענן, ב-ICC, ולכן אלי אני לא מדבר על NavisWorks. ב-NavisWorks, למי שלא מכיר, אז אני יכול לעשות התנגשויות, שזה ראינו אפשר לעשות ב-ICC. אני יכול לקחת גאנט ולחבר אותו למודל הבים, לאלמנטים במודל, ואז לעשות סימולציה. היום אין את זה ב-ICC, מה שכן יש זה לחבר אלמנטים לשורות גאנט, בלי הסימולציה פשוט. ובנביסוורקס אפשר גם לחבר את המודל לכתב כמויות, שהיום אלי יש את זה באוטובוס קונסטרקשן קלאוד, זה נקרא טייק אוף. אז לאט לאט אתה רואה איך המון מהנביסוורקס הולך למקומות אחרים בענן, והסיבה שענן הוא קל והוא פשוט לתפעול לעומת הנביסוורקס. אז אלי, אני מקווה שזה ענה לך. ליאון, אני רואה שאתה שואל שאלה, האם הקלטה תשלח במייל או תעלה לאתר, אז גם וגם, בסדר? אם אתה לא קיבלת את ההקלטה, תשלח לי אחרי זה מייל, ואנחנו נעביר לך את ההקלטה בכיף. טוב, אני מתקדם. עכשיו, דיברנו על תיאום דיגיטלי, הבנו מה זה אומר לאורך שלבי הפרויקט, בואו נדבר על דוגמאות, בסדר? הדבר הזה זה משהו שהוא עכשיו, זה לא עתיד, בסדר? זה ההווה. בסדר? אנחנו לא מדברים פה על העתיד, מדברים פה על ההווה. אז בואו נראה דוגמאות מהעולם אל המימוש הזה. אז באמת אני לפני שנה הייתי בכנס של אוטודסק, נקרא אוטודסק רל סאמט, הכנס היה בהולנד, באמסטרדם, ונסענו משלחת מטימקאט כמובן, ועוד כל מיני חברות פה בארץ, לראות קצת ולהיחשף ל-case studies של שימושים במוצרי אוטודסק בעולם הרכבות ספציפי. פגשנו שם צוות של מטרו איסטנבול, בעצם הצוות שעשה את מה שאני הולך להציג לכם פה. פגשנו אותם, נפגשנו איתם, שוחחנו איתם, היה מאוד מעניין וראינו את זה ככה פנים מול פנים. אז מה בעצם עשו במטרו איסטנבול? אז הייתה להם מטרה, המטרה שלהם הייתה לייעל את תהליכי ההחזקה. איך הם רצו להשיג את המטרה הזאת? באמצעות דיגיטציה של תהליכי תפעול והחזקה. אוקיי, זוכרים את הקלסרים? נמאס להם לעבוד עם קלסרים. רצו לעבוד בעולם הדיגיטלי. אז זו הייתה המטרה, ואיך הם עשו את זה? הם החליטו לעשות בדיקת התכנות לאוטודסק טנדם, מה שהצגתי לכם, ובעצם עם הטנדם הם הצליחו לעשות אינטגרציה ל-ERP, הם ניהלו באותה תקופה את הציוד בסאפ, כל הציוד בנכס בתחנה הספציפית הזאת, ובעצם הצליחו לשלוף באינטגרציה את כל המידע מהסאפ לתוך הטנדם, הם הצליחו לייצר את הממשק בזמן אמת לחיישנים, ובעצם קיבלו מידע מהחיישנים, איך הנכס מתפקד, והם הצליחו להטמיע את הטנדם בתהליכי התפעול והחזקה. זו נקודה מאוד מאוד חשובה. אם אנחנו נעשה את כל היופי הזה ואת כל התהליכים והכל טוב ויפה, אבל בסוף המשתמש קצה, אין לו תהליך מסודר שהוא צריך לעבוד איתו, לא ברור לו מה לעשות עם המערכת ואיך להשתמש במידע, אז הוא לא ישתמש בזה. אז זה לדעתי אחד השלבים הכי קריטיים, יותר מכל השלבים הטכניים שדיברנו קודם, הטמעת טנדם או הטמעת המערכת בתהליכי העבודה שלנו, במקרה הזה הטמעת טנדם בתהליכי התפעול והחזקה. אגב, זה אותו דבר על ה-ICC, בסדר? אנחנו חייבים להטמיע את זה בתהליכים שלנו, זה שלב סופר קריטי. אז הם באמת עשו את זה, שינו את תהליכי התפעול וההחזקה, באמת כדי ליהנות מהיתרונות והיכולות של טנדם, והתוצאה הייתה מצוינת. הם היו מאוד מרוצים, מידע נגיש וזמין, דיברנו על זה, אז המידע היה להם נגיש וזמין, יכלו להגיע מכל מקום לכל מקום, הם הצליחו לזהות כשלים ואנומליות בתפקוד של הנכס, בסדר? כמו דיברנו קודם, סלאביק, יחידות מיזוג אוויר שעובדות איפה שאין בן אדם, או דברים מהסוג הזה, ובעצם לפי מה שהם אומרים, הם הצליחו להגיע למעל 37% התייעלות בתפעול הנכס. תוצאה מצוינת, זה היה, הכנס היה ב-2023, לפני שנה, והתוכנית שלהם, אז שדיברנו איתם, הייתה שהשנה, כל 2024, הם הולכים לממש את זה על כל תחנות המטרו, אוקיי? אז לא יודע, אולי השנה נפגוש אותם ונתעדכן. אבל זה ה-case studies של מטרו איסטנבול, והתוצאה הייתה באמת טובה והם היו מאוד מרוצים. עוד case study שנדבר עליו זה HDR. HDR זה חברת ניהול קנדית, ניהול פרויקטים קנדית גדולה, והם בעצם הצליחו לייצר ממשק בין BIM ל-GIS. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, בואו נראה למי שיש תשובה. מה ההבדל בין BIM ו-GIS? מתי אני צריך BIM, מתי אני צריך GIS? מישהו יש רעיון? תרימו יד. אוקיי, אז אני אעזור. כן, סלאביק, תודה.
שנייה, אני נותן לך לדבר. כן. איזה מערכת מידע, אתה לא באמת יודע דברים בזמן אמת. גם בים זה מערכת מידע. כן, אבל אתה, התאום הדיגיטלי בעצם, אתה יודע דברים גם בזמן אמת. אתה יכול, אתה יכול. שוב, אתה יודע, תאום דיגיטלי זה סקאלה. אם אנחנו הולכים לסקאלה הכי גבוהה, אז התשובה כן, דברים בזמן אמת, אבל לא חייב. בסדר, אבל זה לא מה שבדיוק חיפשתי, סלאבי. כי ב-GIS אתה כן יכול להטמיע ענן נקודות, ואתה כן יכול באמת למדל, זה... גם בבים, גם בבים אני יכול להטמיע ענן כן, נקודות. בגלל זה אני רואה רק את ההבדל הבנתי. של ה... אוקיי, אוקיי, אז תודה, זה לא מה שהתכוונתי, עוד שאני אתן זה, בואו ננסה לשמוע עוד תשובות. תודה, סלאביק. כן, דרורי? מה אתה אומר? שומעים? כן. ה-GIS מערכת מידע גיאוגרפית. מתי אני צריך את זה ומתי אני צריך את זה? צריך לדעת איפה אתה שם את הבניין. בגדול. אני אגיד לכם למה אני מתכוון. בעצם ההבדל בין BIM ל-GIS ב-I-Level זה הרזולוציות. אוקיי? ב-GIS אני מסתכל I-Level. ואם אני אביא דוגמה, בואו ניקח לדוגמה את פרויקט המטרו. כשאני מסתכל על כל רשת המטרו, אני כנראה אעבוד באיזושהי מערכת GIS. כשאני יורד לקו שלם של מטרו, M1, אני כנראה צריך מערכת GIS. אבל כשאותי מעניין בורג בתוך אחת התחנות, אני כבר לא יכול GIS. זה לא מספיק, אני צריך את הבים. אוקיי? ובעצם ההבדל, או ההבדל בימים ל-GIS זה ה-Levelים. ב-GIS, אנחנו ב-I-Level, בבים, אנחנו ברמת הבורג. ובעצם, כש-HDR השיגו ממשק בין בים ל-GIS, הם אפשרו לשחק על כל הסקאלה הזאת. אם אני, מעניין אותי עכשיו I-Level להבין איך התחנה, איך, סליחה, הקו מתפקד, או איך כל הרשת עובדת, GIS. אבל אם אני מעניין התוכנית הספציפית של החדר מכונות בתחנה הזאת, אני כבר צריך בין. ולכן הממשק הזה מאפשר לנו לשחק על כל הסקאלה. בסדר? ופעם נסתכל על כל הפרויקט, פעם נסתכל על בורג אחד בתוך הפרויקט. אז זה בגדול למה שהם עשו. שוב פעם, שימו לב, נושא חוזר על עצמו, נגישות וזמינות. אז הם הצליחו להשיג בצורת האינטגרציה הזאת נגישות וזמינות במידע, ושוב, יותר משתמשים במידע, שימוש רב יותר במידע, ובואו נראה סרטון שבו הם מספרים קצת על, על החוויה שלהם. אתם שומעים אגב? לא. We're in architecture, engineering, environmental, and construction services. The common theme that we're seeing now is just organized data. How do we get the right data to the right people, make it organized, make it accessible? We don't want to utilize BIM as an afterthought. We want to think 3D first, and I think that's what our clients want. They want to be able to leverage that information better, get it to the right teams, and be able to reuse it again when that next project starts. There's been a lot of development in that space recently, with the partnership between Autodesk and Esri. Autodesk and the set of tools that they have by themselves, Esri and the set of tools that they have by themselves are very, very powerful. But when you leverage them together, that opens up a whole new world of opportunity. Not only is GIS able to be better informed, but you're also now able to do things like take geodatabase information, bring it into Civil 3D. The beauty of what we're able to do now is integrate that information dynamically. So now our clients, now our teams can access that information in a way that they previously couldn't. With the M360 cloud connection on the Esri side, you are now putting more powerful information into the hands of the decision makers who didn't previously have that. They're able to see and access and touch and move and understand the information in ways that they previously weren't able to. I'm excited to see how these two platforms can build off of one another, and that data becomes more and more open. And I think the more and more we do that, the better we can serve our industry. If something that used to take 2 weeks can now be done in a day, that's time savings. One thing we have seen through the development of our GIS tools are over 3 times more engagement with our BIM information. Because everybody has a single source of truth to come to for that information, we are helping to push the boundaries and push forward how we can implement digital delivery beyond just a traditional BIM space. אז בעצם ראינו פה איך הביאו לממשק אחד, שנקרא לו תאום דיגיטלי, מידע מבים, מידע מג'י-אי-אס, ובעצם ראיתם איך זה נראה שאני יכול לשחק על כל הסקלות האלה, על הלבלים השונים של הפרויקט.
אז תיק מתקן דיגיטלי, בואו נתקן. אני רואה שיש פה שאלות, אז בואו אני אציג את זה, כי אני קצת גולש בזמנים, ומי שירצה אחרי זה תשאלו את השאלות, כי אני כן רוצה שמי שפה יוכל ככה להיות בעניינים, אז בואו נסיים את ההצגה, ואז נשאיר זמן לשאלות. אוקיי, אז תיק מתקן דיגיטלי, בואו נדבר על רקע. מה זה בכלל אומר תיק מתקן דיגיטלי? אז כמו שאנחנו יודעים, בכל פרויקט יש ציוד ויש חומרים שאנחנו צריכים להביא לאתר, נכון? אז כל ציוד וחומר שנכנס לאתר חייב לעבור אישור, אוקיי? אחרי שיש את השלב של האישור, יש את השלב של ההזמנה, של ההספקה, של ההתקנה. לכל השלבים השונים האלה יש לנו תהליכים, אם זה לוחות זמנים, אם זה תהליכי איכות, תקציב, דברים מהסוג הזה, אוקיי? אז פה בעצם מתחיל כל הנושא של התאום הדיגיטלי, סליחה, של התיק מתקן הדיגיטלי. באיזשהו שלב אנחנו עוברים מהסתכלות על ציוד מסוים להסתכלות על מערכת. כי בסוף למזמין אני לא מוסר יחידת מיזוג אוויר, אני מוסר לו מערכת מיזוג אוויר. אז באיזשהו שלב בפרויקט אנחנו עוברים מהסתכלות על ציוד להסתכלות על מערכת. ובשלבים האלה בדרך כלל אנחנו עושים הפעלות על המערכות השונות ובדיקות שהן עובדות נכון. אנחנו מוסרים את המערכת למזמין, ואז גם עושים בדיקה של אינטגרציה, לראות איך מערכות מנגנות ביחד. אוקיי? ולכל השלבים האלה יש לנו אישורים, מפרטים, תקנים, הוראות החזקה שמלווים את כל השלבים האלה. בעצם האוטודסק קונסטרקשן קלאוד, אוטודסק ביל, מאפשר לנו לנהל את כל זה, את כל התהליכים האלה במערכת. ובעצם בואו נדבר רגע על עץ ציוד ועץ מערכת. לכל פרויקט יש את העץ ציוד והעץ מערכת שלו. ניסיתי פה לייצר לכם איזושהי דוגמה מאוד בסיסית לדבר הזה. אז דוגמה, מיזוג אוויר, אז יש לנו את המערכות מיזוג אוויר, יש מערכות תפרור, שחרור עשן, אינסטלציה, אספקת מים, מים חמים, כיבוי אש, חשמל, מתח גבוה, מתח נמוך, חירום. זאת אומרת, יש לנו את עץ המערכות באותו פרויקט ספציפי. ובעצם בשלב התנעת הפרויקט, אוקיי, כשקבלן מקבל צו התחלת עבודה, אז יש לו כמה משימות לעשות. קודם כל הוא חייב ללמוד את התכנון על בוריו, אוקיי? תוך כדי למידת הפרויקט שלו ואת התכנון, הוא בונה את עץ הציוד ועץ המערכות. אחרי שהוא יודע איזה מערכות וציוד יש לו בפרויקט, הוא יודע לבנות את הצ'קליסט בקרת איכות, אוקיי? אחרי שיש לנו את הצ'קליסט איכות, אנחנו יודעים לחבר את כל הדבר הזה לגאנט, לייצר תוכנית עבודה. בעצם כל השלבים האלה היום, הקבלן עושה, לא משנה איך תהפכו את זה, עושים את זה, אוקיי? אממה, אין כלי. היום עושים את זה באקסל, או ב-PDF, או ב-Word. היום Autodesk Construction Cloud מאפשר לנו לעשות את כל השלבים האלה, לבנות את עץ הציוד ועץ המערכות בפרויקט, למפות את הציוד ומערכות, ואם יש לנו מודל מתחברים למודל, ואם אין מודל מתחברים לפוליגון, בסדר, זה לא משנה, לבנות את תוכנית בקרת האיכות במערכת, ולבנות את תוכנית העבודה במערכת, בסדר, כל הדברים האלה עושים, עד היום לא היה כלי, יש לנו כלי היום, Autodesk Build. הרעיון שאחרי שעשינו את הדבר הזה, אנחנו מתחילים לעבוד, מקשרים לכל אלמנט, לכל ציוד, לכל מערכת, את המידע הקשור לביצוע. מתי אני הולך לבצע את זה, לוחות זמנים, איכות. איכות, תקציב, בסדר? מקשרים את כל המידע של הביצוע. בנוסף, אנחנו יכולים לקשר את כל המידע החזקתי. אישורים, מפרטים, הוראות החזקה. והרעיון שהתיק מתקן הדיגיטלי מתהווה תוך כדי הביצוע. ולא בסוף הביצוע, אנחנו הולכים ומתחילים לחפש את כל המסמכים וכל הדברים. בסדר? אם זה קורה, פספסנו לראייתי. אז זה בעצם הרעיון והרקע. בואו נעבור להדגמה. אז רק שנייה, אני אשתף אתכם. שני, בבקשה, בואי תמידי להתקדם, כי אני רוצה כן שנספיק פחות לעשות ההדגמה, ואז יהיה זמן לשאלות. אז ממש 10 דקות, ואנחנו סיימנו. ויהיה זמן לשאלות. אוקיי, אז עכשיו אנחנו במערכת, הגענו לקטע הטכני, עד עכשיו דיברנו תיאורטית, עכשיו מגיעים הלכה למעשה איך הדברים נראים. אז אני באוטודסק קונסטרקשן קלאוד, אתם רואים אני בגוגל כרום, דפדפן אינטרנט, נגיש, פשוט. בעצם אנחנו במודול בילד, אבל דיברנו על הדוקס, אז הנה הוא פה, ודיברנו על המודל קורדיניישן, התנגשויות, זוכרים בטבלאות, אז הנה זה פה. דיברנו על קוסט מנג'מנט, ניהול תקציב ואינטגרציה ל-ERP, אז הנה זה פה. יש לכל אלה וובינרים, אני אשים לינקים בסוף ההצגה. בינתיים עכשיו אנחנו נדבר על הבילד. אז כרגע אני במודול של הבילד, ניהול הביצוע, כי אנחנו הולכים להתמגד
בנושא הזה של תיק מתקן דיגיטלי שרלוונטי לביצוע. אז בבילד אנחנו נעבור בזריזות על הפונקציונליות לפני שנצלול לתיק מתקן. אז אני רואה שפה יש לי דף הבית, ואני רואה פה את כל מיני משימות שיש לי, שיש לצוות הפרויקט, אוקיי? יש לי פה איזשהו דשבורד, שוב יש וובינר ספציפי לבילד, תראו אותו, שם אנחנו עובדים בפרטים על כל דבר שאני הולך להגיד. יש את המודול שיטס, שזה בעצם ניהול תוכניות לביצוע. פעם היה לנו תהליך, מגיע תוכנית הארד קופי לאתר, בא מפקח, חותם, מעביר לקבלן, כל הוואג'רס הזה. היום יש לנו מערכת לנהל את זה, נקרא שיטס. בסדר? כל התהליך הזה מתנהל בשיטס. יש לנו פה את העץ תיקיות של הפרויקט, בעצם הפיילס, וזה בעצם זרימת מידע חלקה מהתכנון לביצוע. אם אני אעבור פה לדוקס, אני אראה בעצם את אותו העץ תיקיות. בסדר, זה לא משנה. יש לנו פה את ה-issues לניהול משימות והערות, אם זה לקבלנים, אם זה למתכננים, ובעצם אחת המטרות שכל השיח בפרויקט לא יתנהל במיילים ומקומות כאלה, הכל במערכת אחת. Autodesk Construction Cloud. יש את הפורמס, מי שירצה פירוט איך עובדים עם זה, אז תראו את הוובינר של האוטודסק בילד, אבל בגדול פה אנחנו בונים את תוכנית בקרת האיכות. מה זה תוכנית בקרת איכות? זה עץ ציוד, הנה נלך פה לדוגמה לתיקייה של בקרת איכות, ואז תחשבו, יש פה מיזוג אוויר, אינסטלציה, חשמל, אוקיי, כל המערכות שיש לנו בפרויקט, ואז אם אני נכנס, אז יש לנו את הציודים השונים. כל ציוד יש לו את הצ'קליסט שלו. אז כאן לדוגמה AW800, אז אני יכול לראות את כל הצ'קליסטים הספציפית של AW800, אבל פה בונים את תוכנית בקרת האיכות של הפרויקט. אוקיי, בונים את כל הצ'קליסטים, כל הטפסים, אגב, גם בטיחות אפשר לעשות פה מיומן עבודה. תראו את הוובינר, אני מראה דוגמאות לכל זה. אז פה יוצרים את הצ'קליסטים של בקרת האיכות. כאן יש לנו את המודול של התמונות, בעצם תוך כדי הביצוע אנחנו מצלמים המון המון תמונות, אנחנו יכולים לטעון אותם ל-ACC, לחבר אותם למשימות, לגאנט, לציוד, לכל דבר שאנחנו רוצים, ולעשות להם תיוג ולתת כותרות, זה באמת הופך את התמונות לשימושיות. יש לנו פה את ה-RFI, שזה בעצם לנהל את כל התהליכים של ה-RFI, סבמיטלים, סופר חשוב, אישורי ציוד. אז אני יודע שקבלנים מאוד אוהבים את המערכת הזאת של הסבמיטלים, כי פה בונים את תוכנית אישורי הציוד בכל פרויקט, אחרי שעשינו מיפוי, הבנו איזה ציוד יש לנו, אנחנו בונים תוכנית אישורי ציוד. כי לדוגמה, אם גנרטור לא יגיע לי בזמן, אני לא יכול לסגור תקרה, לצקת תקרה, ואני לא אקבל טופס 4 בזמן. אז יש ציודים סופר קריטיים שמשפיעים לי על כל הפרויקט אחרי זה, ופה אנחנו יכולים לנהל את זה. זאת אומרת, לבנות את תוכנית אישורי הציוד במערכת, עד היום עושים את זה באקסל, אם בכלל, אז אני יכול לנהל את זה במערכת, ואז לעקוב אחרי זה. ואם אני לא מגיע בזמן, אני מקבל התראות. אם לא הגישו לי את המסמך הספציפי בזמן, אני מקבל התראות. אז בסבמיט עליהם, תוכנית אישורי ציוד. מיטינגס, לנהל את כל הפגישות בפרויקט, במערכת. קורספונדנס, תיעוד מיילים קריטיים. סקדג'ואל, בעצם כל השיח עם יועץ לוחות הזמנים. זוכרים, אמרתי, Autodesk Construction Cloud זה הכלי לניהול, אז בעצם לא צריך יותר MS Project. מי שעובד על MS Project זה יועץ לוחות הזמנים, זה העבודה שלו, זה הכלי שלו. מתכנן יש רבי, ליועץ לוחות זמנים יש MS Project, ומנהל פרויקט יש ACC, Autodesk Construction Cloud. וכאן בעצם הוא יכול לנהל את כל השיח עם אותו יועץ לוחות זמנים, הוא יכול לבנות לעצמו תוכנית עבודה שבועית וכולי, והגענו לאסט. אז עכשיו אנחנו יכולים לדבר על האסט, כי זה בעצם התשתית. זוכרים, דיברנו על אותו עץ ציוד שהקבלן צריך לעשות, הוא בונה אותו פה. אז כאן אתם רואים פה דוגמה, אמור להיות לנו פה כל מיני בניינים, ואנחנו נלך פה לבניין A לדוגמה שלנו, ואפשר לראות את העץ ציוד. כל המערכות אינסטלציה, אספקת מים, כיבוי אש, מי גשם, כל המערכות חשמל. עכשיו אני לא חייב מודל בים כדי לייצר את הרשימה הזאת, אוקיי? עכשיו אנחנו נלך בדוגמה שלנו ל-AW, יחידת מיזוג אוויר לדוגמה, AW800, אני לוחץ על זה, אגב עידן, את כל הרשימת ציוד הזאת, אני יכול לטעון מאקסל ולא לחבר אותה למודל, וגם לא לחבר אותה בכלל, כן? אבל אם אני רוצה, אני יכול לחבר אותה לפוליגונים בתוכניות. ועדיין, מפה אני יכול לנהל את כל הציוד. אז בואו נראה מה יש לנו. לקחתי פה יחידת מיזוג אוויר אחת, לדוגמה. שימו לב, יש לנו פה את כל מימין, את כל הנתונים. ועכשיו אתם תראו איך אנחנו לאט לאט מוסיפים שכבות מידע נוספות לאותה יחידת מיזוג אוויר. אז קודם כל יש לנו פה את השם של היחידה, והמספר הזה מגיע מהרבית, וזה מספר חד-חד ערכי, שככה אני יודע למצוא את היחידה הזאת ברבית, ספציפית. מגיע לי פה התיאור, הסטטוסים. עכשיו, את הסטטוסים אני יכול לבנות איך שאני רוצה, אוקיי? כי סטטוסים של דלתות זה לא סטטוסים של יחידות מיזוג אוויר. אז אפשר לבנות סטטוסים ולשייך כל סטטוס מתאים לציוד המתאים. אני רואה פה את הקטגוריה, אני רואה פה את המיקום, את הברקוד. אני רואה פה שזה מקושר למודל, ואם אני לוחץ פה, אז עכשיו הוא הולך להביא אותי למודל המיזוג אוויר,
לאותה יחידה ספציפית בתוך המודל. אוקיי, אז בואו שנייה הוא נתאם ואנחנו נראה את הדבר הזה. אז הנה בעצם ניתן לנו המודל, ועכשיו הוא הולך, אתם רואים, והוא הביא אותי ספציפית לאותה יחידה מסוימת ובחר לי אותה. אם אני אעשה קצת זום אאוט, אני יכול לראות פה שיש לי פה עוד יחידות מיזוג אוויר, ובעצם תשימו לב שכל צבע מייצג סטטוס, אוקיי? אז אם אני נכנס למודל המיזוג אוויר, אני יכול לראות מיד את כל הציוד שיש לי שם ואת כל הסטטוסים במבט. מאוד נוח. בנוסף אני רואה לאיזה מערכת, אוקיי, קשור הציוד הזה, וכאן יש לי רפרנס. אוקיי, וכאן בעצם אני מתחיל להוסיף עוד שכבות מיזוג. ואפשר לראות שחיברתי את הוראות ההחזקה לאותה יחידת ציוד, ואם אני לוחץ על זה, הוא מביא אותי עכשיו למסמך הוראות החזקה, אוקיי? והנה הדוגמה שלנו למסמך, אותו דבר, מפרט טכני. שימו לב, הוא מחבר אותי לשורה בגאנט, ואם אני לוחץ על זה, הוא מביא אותי לאותה שורה בגאנט הפרויקט. אוקיי, אתם רואים פה עכשיו אני לא באסץ, אני בסקג'ואל, והנה הגאנט של הפרויקט שלי נפתח, מיזוג אוויר, שורה הזאת, אני יכול לראות גם מהשורה, את כל האלמנטים שמחוברים לאותה שורה, את כל האסט שמחוברים לאותה שורה. אני יכול לראות פה את אישור הציוד, ואם אני אלחץ על זה, הוא יביא אותי לסאבמיטל, ואני אראה את כל הפלואו, ומי אישר ומי לא אישר, אוקיי, ודברים מסוג הזה. עכשיו, זו יחידה שהיא הוזמנה, היא עוד לא הותקנה, אוקיי? ואם אני אלך ליחידה שהותקנה, שימו לב, יש לי פה גם את הטופס בקרת איכות הספציפי, שהוא סגור וחתום. זאת אומרת, אני יכול גם לראות את כל תהליך בקרת האיכות, איך הוא נעשה, ובעצם לקשר לאותו אסט את כל דבר שאני רוצה, הנה אפילו cost payment application, זאת אומרת, הקבלן התקין, אני הגשתי כבר, סליחה, הוא הגיש לי חשבון, בסדר, אם אני קבלן ראשי. אז ככה אני יכול להוסיף עוד ועוד שכבות מידע, אוקיי? לאותו אסט, בסדר? אז כמו שיש לנו בעצם את עץ הציוד, יש לנו גם עץ מערכות, אוקיי? ואני יכול לבנות פה את עץ המערכות, אז אתם רואים פה לדוגמה, בניין A, עברור, אינסטלציה, חשמל, מיזוג אוויר, אגב, אני יכול גם להתייחס פה לחומרים, או לדוגמה מערכת שלד, אז אתם רואים, יש לי פה גם סיסטם של מערכת שלד, ואם אני אכנס, אז אני רואה, אתם רואים פה את כל האסטס, זה בעצם קירות, עמודים, רצפות, בעצם כל האלמנטים של השלד, שגם עשינו להם מיפוי, השארתי פה למערכת את התצעיר אישור אחראי לביצוע השלד, בסדר? וכל מידע שמעניין אותי אני יכול לקשר למערכת. אם אנחנו נחזור, נלך פה לדוגמה, לנושא הזה של מערכות מיזוג אוויר, אז אתם רואים שיש לי פה מערכת מיזוג אוויר קומה אחת, מערכת מיזוג אוויר קומה שנייה, ואני יכול לראות סטטוס של כל מערכת, ובעצם כל תהליך ההפעלות והאינטגרציות, אז יש לנו סטטוסים ייעודיים לזה, ואנחנו מנהלים את זה פה. כאן אני יכול לראות את כל הדברים שהמערכת מורכבת מהם, את היאטה, ואת היחידות מיזוג, ואת התעלות מיזוג, וכל דבר שיעניין אותנו. כאן אני יכול לראות את אישור המתכנן, אוקיי, ברמת המערכת, בסדר? אז בעצם הכלי הזה נותן לנו לנהל את כל התהליכים האלה, ראינו שזה מחובר למודל הבים, בעצם איך אנחנו מחברים את זה למודל הבים, אז ממש בשתי מילים אני אגיד, אז יש לנו פה את הסטינגס, אנחנו הולכים למודלס, כאן אנחנו יכולים להגדיר את כל הדברים שדיברנו עליהם, כאן מגדירים את עץ האסטס, אוקיי, זה העץ של האסטס, זה העץ של הסיסטמס, אוקיי, כאן אנחנו יכולים להוסיף פרמטרים ייעודיים לכל אלמנט שאנחנו רוצים, סטטוס סט, אז כאן לדוגמה, אתם רואים יש לי סטטוס לדלתות, הזמנת משקופים, משקופים באתר וכולי, אבל ציוד אלקטרומכני זה אחר, סטטוס אחר. אז כל סטטוס מותאם לציוד. כאן אתם רואים דוגמה למודל שטענתי, אז בואו נבחר אותו רגע, ונעשה אדיט למפינג, ונראה איך עשינו את המיפוי. אז באמת אני לוקח נגיד את הבניין A, יש לנו פה את המערכת מיזוג אוויר, אתם רואים יחידת מיזוג אוויר, אז יש לי 43 אסטס שם. אוקיי, איך הבאתי את האסטס האלה? זה בא אוטומטית מהמודל. ואם נלחץ, נראה על בסיס מה עשינו את המיפוי, אז פה אני בונה את החוק. אם Revit Family Name יש שם AW800, תביא לי את האלמנט הזה. פה אני יכול לראות את כל הרשימת אלמנטים, אני רואה שהוא הביא לי 43. חשוב פה לבדוק טוב טוב את עצמכם, לא לסמוך על עיוור על המידע, כי יכול להיות שהוא לא קרא לזה AW800, הוא רשם שם, יש לי איזה יחידה אחת שהוא רשם שם אחר. אז צריך פה לשלוט בפרויקט, לבקר ולבדוק את עצמנו, יש הרבה דרכים לעשות את זה, אנחנו יכולים לעזור בזה אם אתם רוצים. אז ככה אני עושה בעצם את המיפוי, אוקיי, ראינו יחידה, עכשיו בואו נראה את יאטה, אז ביאטה אני מחפש Revit Family Name Contains AHU, Air Handling Units. אחרי בעצם שמיפיתי את אותו ציוד מהמודל ישירות, אז אני יכול גם להביא פרמטרים מתוך הרביט, וכאן רואים של-ACC הבאתי את ה-name מהרביט ואת ה-type name, ברקוד, בסדר? ממש עושים מיפוי פרמטרים, וכמובן אם המודל מתעדכן,
מיפוי מתעדכן. אוקיי? אז זה בגדול האסטס, וככה אנחנו בונים לאט לאט את התיק מתקן הדיגיטלי שלנו. כמובן שאת כל הנתונים האלה אנחנו יודעים להביא לפאוור בי-איי, ויש טמפלטים של אוטודסק ולהציג דשבורדים. אתם רואים פה אני ב-15% ביצוע של כל הפרויקט שלי, ואם בא לי לראות רזולוציה ממש ברמת אסט, אז אני יכול לראות פה כל אסט ואיפה הוא עומד, ובעצם ליצור איזה דשבורד או בי-איי שמעניין אותי. וזה בעצם הדוגמה שרציתי להראות לכם. זהו, יש למישהו שאלות? ככה ראיתי שהרמתם יד, אז מי שרוצה זה הזמן, מוזמנים לשאול כל דבר. באסטס אני יכול לסמן למשל יחידות מיזוג אוויר שהזמנתי, אז אם יש לי איזה 300 יחידות מתוך 800 בפרויקט שעשיתי להן הזמנה בבת אחת, אז כדי לעדכן את הסטטוס להוזמן צריך לעבור אחת אחת ולסמן זמן? ממש, ממש לא. אתה מסמן אותם, ואז במכה עושה אדיט לכולם, ומעדכן סטטוס במכה אחת לכולם. אוקיי. עכשיו, כל המידע הזה שאני מכניס למערכת, זה מידע שנכנס במהלך תכנון, במהלך ביצוע, זה לפי הנחיות מנהל מודל, איך זה עובד? זה משהו שהוא כזה פלואידי? לא, ממש לא. תראה, בואו נדבר על מה אמור להיות, בסדר? לא מה קורה בפועל, כי יש לפעמים איזשהו פער מאוד תלוי בפרויקט. מה שאמור להיות, זה בדיוק מה שהיה קורה כשלא היינו עובדים במערכות כאלה רבים. איך זה עובד? יש מתכנן, מתכנן כותב מפרט, עושה את התוכניות שלו, בא קבלן, קבלן לוקח את התכנון, לומד את התוכניות שלו, מפרק את הפרויקט לגורמים, היום יש לו כלי לעשות את זה, בסדר? האסטס האלה זה עבודה של קבלן, לא של מתכנן. זה כלי העבודה של הקבלן, לבנות את עץ הפרויקט שלו, לבנות את תוכנית העבודה שלו, לבנות את תוכנית בקרת האיכות שלו. זה משימות של קבלן. הוא אחראי לקחת את המודל בים, עזוב שהוא אחראי עכשיו למודל הבים באיזשהו שלב, כן? אז לתהליכים האלה זה בדיוק שירות שאנחנו נותנים, מלווים אנשים ועוזרים להם להגיע לרמה הזאת. אבל אם אתה שואל ספציפית מי אמור לייצר את האסטס, בראייתי, קבלן. בסדר דורי, עניתי? כן, תודה. בכיף. כן, אלי, אני רואה שיש לך שאלה, אז אתה יכול לדבר? אהלן, שלום. רציתי לדעת לגבי הנביס וורקס, אני רואה שאין התייחסות לנושא הזה, שהוא גם כלי של ניהול פרויקטים. כן, אז יכול... באמת אני אגיד לך קודם בעל פה, אז הסברתי שהרבה מהפונקציונליות של נביס וורקס עוברת ל-ACC, אוקיי? הראיתי התנגשויות. פעם היית עושה התנגשויות בנביס, היום אתה עושה את זה ב-ACC, אתה לא צריך נביס. לחבר אלמנטים למודל הבים, אתה ראית, אתה עושה את זה ב-ACC, מה שכן, בנביס יש פונקציה נחמדה לעשות פליי וסימולציה, את זה אין היום עדיין. זאת אומרת, זה הדבר הכי שחסר. לגבי כמויות, אז פעם היינו לוקחים מודל בים ומחברים אותו לכתב כמויות בנביס, היום אתה עושה את זה ב-Autodesk Construction Cloud Takeoff. בסדר? אז זה הסיבה שלא דיברתי על הנביס, כי לאט לאט כל הכלים שיש בנביס עוברים לנו. הבנתי, אוקיי. תודה. כן, סלאביק, אתה יכול לדבר? אני חייב לצאת לזום אחר. איך אני יכול לקבל קישורים לכל הוובינרים שדיברת עליהם? אני אשים פה בצ'אט את המייל שלי. כל אחד שרוצה קישורים, דברו איתי. אני אשים את הקישורים. אין בעיה, ולשלוח לך מייל, כן? אתה יכול, כמובן, כל אחד יכול לשלוח לי מייל. שנייה, אני שם לכם את הקישורים לוובינרים, תודה שהזכרת לי, רק שנייה. שם לכם את זה פה בצ'אט, ויש לכם גם את המייל שלי, אז כל אחד מוזמן לפנות אליי, זה קישור אחד, שמתי לכם לוובינר, לשלושה וובינרים, ועוד קישור לוובינר הנוסף, שם לכם גם פה. הצ'אט שלי disabled איכשהו, אני לא רואה שום דבר שאתה רושם שם. גם שלי, לא רואים כלום. הלאה, תודה. אז רגע, everyone, אוקיי. תודה שאתם אומרים לי את הדברים האלה. שם לכם פה את הכל מחדש. עכשיו לדעתי אתם אמורים לראות. רואים? כן. יופי, אז זה על מייל שלי. עכשיו, אם אני אשים לכם שנייה את הלינקים לוובינרים, רגע. קופי, אחלה. רגע, זה וובינר אחד. ועכשיו אני שם עוד וובינר. קופי, קופי. הכל בצ'אט. תהנו. כן, יש עידן, אני רואה פה שואל, מבחינת תהליכית יש המון מידע שצריך להכניס למערכת וזה נראה המון עבודה,
מי אחראי להכניס את המידע, זה בדרך כלל תפקיד ייעודי. אז תראה, עידן, קודם כל, כל המידע שראית, זה מידע שיש בפרויקטים היום. לא משנה אם אתה עובד בבים או בטודי, אוקיי? זה לא משנה, זה מידע שמישהו צריך להגדיר ולהזין, אוקיי? המידע הזה מתחיל במתכננים שאחראים להזין את המידע לגבי כל אלמנט במודל, ומה הם תכננו, ומה הדרישות שלהם. הקבלן, אחרי זה נדרש לבנות תוכנית בקרת איכות, נדרש להוסיף מידע, מתדף הוראות החזקה, הקבלן נדרש לעשות, והוא עושה את זה, עידן, זה לא משהו חדש, הוא עושה את זה, פשוט היום הוא עושה את זה בקלסר. יש לו מערכת לעשות את זה. אין פה תפקיד יהודי, זה התפקיד של מהנדס הביצוע, מנהל הפרויקט, מנהל העבודה, זה האנשים, הם עושים את כל הדברים ש... I just built the most amazing workflow on money.com. You build your own. אז לא יודע מה זה היה, אז באמת, כל הדברים האלה נעשים היום. יש לך בן אדם שעושה את זה. איך לעשות את זה? אצלך בפרויקט, דבר איתנו. זה בדיוק השירות שאנחנו נותנים, איך להגיע לרמות האלה בפרויקטים שלכם. בסדר, עידן, אני מקווה שזה ענה, ואם לא, אתה מוזמן לשאול שוב. תמיר, כן, אתה יכול לדבר. שומע אותי? שומע, אהלן, מה נשמע? בסדר גמור, רציתי לשאול לגבי ההבדל של הנביס לתיאום מערכות בענן. בנביס אפשר להוציא דוח של כל ההתנגשויות ביחד, והאם יש אפשרות לעשות את זה גם ב-Model Coordination? כן, תראה את הוובינר, שמתי לינק, הלינק השני ששמתי זה וובינר שמסביר איך עושים את זה, מאוד קל, הרבה יותר קל מהנביס, אפשר לעשות כל מה שאתה עושה בנביס כמעט, שם אגב. לא רק אישוס, הכוונה כאילו דוח של כל ההתנגשויות, לא רוצים במכה אחת, PDF. כן, אז אם ראית בתפריט משמאל, נכון, הגעתי לאסטס, תסתכל אחד מתחת, זה ריפורטס. שם אתה יכול לעשות דוחות, כמעט איזה שאתה רוצה. טוב, הבנתי, והייתי, לצערי הצטרפתי לקראת הסוף, כי הייתי בעוד פגישות, תצא הקלטה של הוובינר הנוכחי. כן, צריכה לצאת הקלטה, ואם לא תשלח לי מייל, אני אדע שתקבל אותה. בסדר, שמתי פה את המייל, דברו איתי מי שלא קיבל, אבל בעיקרון לדעתי תקבלו דלבור מסודר עם החלטה, בסדר? תודה רבה. כיף. רענן? לגבי התיק מתקן דיגיטלי, עלתה השאלה מקודם מעידן, אני אקח את זה אחרי זה למקום של מי שמתפעל את זה בפועל, היה קבלן, היה פרויקט, בסוף זה מגיע לאיש תפעול סלש החזקה, הוא צריך איזושהי הכשרה מיוחדת, לרוב אלה אנשים אולי גם פחות טכנולוגיים, מה המשמעויות בעצם שצריך להכשיר בן אדם כזה לטיפול של מערכת? תראה, אז אם אתה זוכר את השקף של ה-case study של המטרו איסטנבול, אני דיברתי שם על הבולט של הטמעת הכלים בתהליכי העבודה. אז במקרה הזה שאתה מציין, אני הייתי מתחיל קודם כל להגדיר מה אני רוצה להשיג, מה המטרה, בונה את הכלי הנכון או את התהליך הנכון לעשות את זה בכלים המעודכנים שיש לנו, הטכנולוגיים המתקדמים, ואז אני בא ומכשיר את הצוות. לגבי ההכשרה, תראה, המערכת יחסית פשוטה, כן? ה-Autodesk Construction Cloud, תראה את הוובינרים היהודיים לזה, זה לא כזה מסובך, בסדר? אז נדרשת הכשרה של, לא יודע, 10 שעות, שוב, תלוי בה, לאן אתה לוקח את זה, כן? אבל זה הסדרי גודל. לא אמור להיות מורכב מדי. אבל יותר חשוב מזה, זה להגדיר לבן אדם מה אנחנו רוצים שהוא יעשה עם זה. בסדר? כי כמו שאמרת, זה אנשים פחות טכנולוגיים, הם תגיד להם מה לעשות, הם ידעו לעשות, כן? אבל אם אתה לא תגיד להם, הם לא בטוח ידעו לך את הדברים. וזה פה אנחנו נכנסים לתמונה. הרבה סוגים של אנשים. נכון? עכשיו יש לי עוד שאלה, לגבי התיק מתקן דיגיטלי, מה המשמעויות, ואם זה בכלל רלוונטי למתקנים שהם כבר קיימים כמה וכמה שנים? בהחלט, אנחנו קוראים לזה שימור ידע, יש לנו לקוחות שעושים את זה. ובהחלט כן, אני פשוט מתחיל לסדר לך את כל החומר לטובת שימור ידע, בסדר? ואז זה מה שאתה עושה, אתה לוקח את הפרויקט, בונה את העץ, אוקיי? מתחיל לקשר אליו תוכניות ולציודים, ובעצם עושה לך מקור מידע אחד מסודר שמתאר את מה יש לך בפרויקט. אז אין בעיה, אפשר לעשות את זה? בכיף. אז זהו, אז תודה רבה על הזמן שלכם, יש לכם את המייל שלי, תראו את הוובינרים הקודמים, ואני זמין בכל דבר ועניין. המון בהצלחה לכולם, וכמובן, מעריך מאוד שאתם פה, זמנים לא פשוטים לכולנו, נקווה לשקט, ושכולם יחזרו בשלום כמה שיותר מהר.